פוחד להיפגש איתו ולהכיר אותו טוב. הוא מאוד עושה את כל שביכולתו להתחמק מהפגישה הזאת עם אותו אדם. מי זה אותו אדם? עצמו. עם עצמו. הוא כל כך מכביד את עצמו, עסוק, חי בהצגה על הבמה, אני עסוק, קשה, לחץ, זה, כל הזמן, בשביל שלא ייקח איזה שעה, שעתיים בחיים וישב עם עצמו ככה מול המראה, וישאל את עצמו מי אני באמת? מה זה כל הבלוף הזה של החיים שלי? כל הצגה אחת גדולה. אז האדם פוחד מאוד להכיר את עצמו. יש לו חרדה קיומית. חרדה קיומית. על כן, הוא ממלא את זמנו בכל מיני שעשועים ועיסוקים, כדי שלא יהיה לבד עם עצמו. יש אנשים, יש להם חרדה להישאר לבד. איך שהלכו כולם, מיד הוא מטלפן למישהו. הוא לא מסוגל להיות איזה שעה לבד. בלחץ. אל תלכו, אל תלכו, תשארו. למה? אדם שאין לו תוכן נעלה בחייו, הוא כל הזמן עצוב. ככל שהוא מתעלה יותר ברוחניות, הוא נהיה שמח יותר. הוא מלא חיוניות. אם חסר לו תוכן רוחני בחייו, נעלה משהו ככה רציני, דברים ברומו של עולם, אז הוא כל הזמן, כל הזמן יחפש איך למלא את עצמו בדברים אחרים, עד שיום אחד ייפול וימות, והכל הלך להזזל. כל החיים שלו, כמו גז שמתנדף ברוח, לא השיג שום דבר בחיים. עכשיו שנכנסתי, ראיתי חבר ילדות שלי, היינו נערים, היינו כל יום ביחד, לא ראיתי אותו 20 ומשהו שנה, עכשיו בכניסה. אז הוא החזיר אותי לימים שאנחנו חיינו חיי בלוף. כל החיים האלה שהיה לנו אז, בתור נערים פה בארץ, אני רואה פה בחורים צעירים ואני אומר לעצמי, אני מקווה שהם לא יהיו טיפשים כמו שאנחנו היינו. מזבזים את החיים שלנו באבל וריק. אבל מה היינו אשמים? מי לימד אותנו? חינכו אותנו במדינה הזאת כאילו אנחנו סתם בעלי חיים. מה הבנו על החיים? חוף הים, מוזיקה, בגדים, שטויות. אין לאדם תוכן בחייו, אז הוא כל החיים שלו מתעסק בשטויות. איפה נלך לבלות, מה נשתה, מה נזמין. והכי גרוע, על מי נדבר? אין על מה נדבר, מה יש לדבר? יש דברי תורה, מה? אז חייבים לתפוס איזה קורבן זמני, קורבן תורן. יש, היום אני חשבתי לדבר על אחד הדברים שמחריב את העולם, ובעיקר מחריב את עם ישראל. מה אתם חושבים? יפה מאוד, הנה כולם כבר יודעים על מה מדובר. אחד הדברים שלא שמים אליהם לב ונשאבים אחרי זה ככה כמו מגנט וכל יום נכשלים בזה. הגמרא אומרת, יש דברים שאדם כל יום נכשל בהם. אבק גזל, אבק לשון הרע. במקרה שלנו זה לא אבק לשון הרע. זה אבא של הלשון הרע. יש הבדל, בזמנם היה רק אבק לשון הרע. שזה על הגבול כזה, קצת עוברים. היום, השם ירחם מה שקורה. תשמעו טוב. מי יודע שאדם מדבר שנייה לשון הרע עם מישהו? כמה משפטים? 20 שניות. כמה איסורים מהתורה הוא עשה? בואו עכשיו רגע נדמיין שנייה. אם עכשיו מביאים לך 30 מנות טרף על השולחן. חזיר, שרימס, קריש, בשר כלב, בשר קופים, בשר לטעות, תולעים שאוכלים בסין ככה, מהקוס חיות ככה, ג'וקים, כל מיני דברים. שמים לך 30 על השולחן ואומרים לך, יאללה, תתחיל לאכול. ואתה רעב. מה? אני אוכל תנין? אני אוכל מוח של קוף? אני אוכל תולעים וג'וקים? חזיר? שרימס? השתגעת?
אגיד לך, רגע, רגע, תרגע. זה לא בחינם. על כל צלוחית שתגמור, 100 שקלים תקבל. הנה לך עכשיו מזכורת חודשית בחמש דקות. כמה אנשים יסכימו לאכול? סתם, כמעט אף אחד לא יאכל. חוץ מהטבח הבוכרי הזה, איך קוראים לו? שאוהב לאכול כל מה שזז. תכף נראה אם זה לשון הרע או לא. שומעים? חילול השם. מי שיוכל את זה, תלמד משהו. דבר שאדם מתגאה בו, זה לא לשון הרע. אם אדם עכשיו, דוגמה, שמעתי שיש פה איזה אחת ששתתה שתן בשידור חי. עכשיו אני יכול לספר את זה לחבר שלי, שמעת זאתי וזאת בשידור חי שתתה שתן. זה לא לשון הרע. היא התגאה בזה, היא לעיני כל העולם בטלוויזיה. דבר שאדם גאה בו, דוגמה. למשל, אני יודע מה, עשה קעקוע ומתלהב, ואין פה שום עניין לא לספר את זה, הוא מתלהב מזה, הוא עד רבה, הוא רוצה מחמאות. לצערנו הרב, שיהיה להם חסרי שכל. בכל אופן, אף אחד לא היה אוכל, נכון? פעם הבאה שאתם עומדים לשון הרע, תדמיינו עכשיו שכל משפט שתגידו, אכלתם את כל ה-31 צלחות. כל פעם. משפט אמרת, 31 מנות טרף. משפט הבא, 31 מנות טרף. בואו נראה כמה לשון הרע, אלפי צלחות בשבוע של טרף. איפה? בואו נראה איפה זה כתוב. כמה עבירות אדם עושה ב-10 שניות של לשון הרע מהתורה, איסורים דאורייתא. אתם מוכנים? דבר ראשון, לא תלך רכיל בעמך. אסור להיות רכלן. מה זה רכלן? מה ההבדל בין רכילות ללשון הרע? רכילות, מרוב שאתה משועמם, הולך לרובן, שמעת מה כמה אמרו על יוסף, אחר כך הולך לשימון, אחר כך הולך לזה, הולך לכל מיני אנשים, שמעת, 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 שמעת. זה נקרא רכילות. לא מתוך עצבים, לא מתוך שיחה, כבר מתוכנן. הולך מאחד לשני, היום בימינו זה מטלפן, שולח וואטסאפ. זה נקרא, לא תלך רכיל בעמך. איסור שני, לא תישא שם השווא. מה זה? חז"ל אומרים, בלשון הרע, הרי שאומרים לשון הרע, מה הכוונה? שאומרים את האמת על מישהו. שמעת מה קרה לזה, שמעת מה זה אמר, שמעת מה עשו לו. זה אמת, זה באמת קרה. גם זה אסור לדבר. מי נתן רשות לרצוח בן אדם, לספר עליו סיפורים. ויש כאלה דברים שזה שקר. ויש, ברוב המקרים, זה לא שקר גמור, לוקחים את האמת ומלבישים עליה שניים שלושה שינויים, כמו שהשמאלנים פה תמיד עושים לי כל יום יומיים, תופסים איזה קטע שלי, משנים בו שלושה ארבעה פרטים קטנים והופכים לגמרי את כל משמעות הדברים. וישר, יאללה, כולם מתחילים להצליף, בושה, כללים. למה? אפילו לא, אין להם גרם של שכל לקרוא רגע בעיון שנייה מה באמת נאמר. אף אחד לא מבין, סתם צועקים. כן? אז הדוגמה האחרונה למשל, שאני דיברתי לפני איזה שנה בדרשה, שאמרתי שהנאצים צילמו כל מה שהם היו עושים, כל הפשעים שלהם הם צילמו. מה שאתה רואה במוזיאונים, מי צילם? הם צילמו. צילמו הכל. אז הם באו לצלם את הנשים החרדיות, אז הם ידעו שאומנם הורגים אותם, אבל לא רצו שיהיה תמונות עירום שלהם במוזיאונים פה. אחרי שהם הלכו לעולם הבא, כי הם ידעו, עולם הבא זה המשך של העולם הזה. ואלה המסכנות החילוניות שלא, לא, עכשיו הראש שלהם לא היה על עולם הבא, הם לא רוצות למות, אז מרוב ייאוש. אז כבר עמדו וצילמו אותם, והמוזיאונים החצופים האלה, כולל יד ושם, ככה זה היה הדרשה. שמים תמונות של נשים שנרצחו, 5 דקות לפני שרצחו אותם, שמים במוזיאונים על הקירות תמונות של נשים שנרצחו ערומות, וכל העולם, כל הגויים, כולם, ילדים, באים ומסתכלים עליהם ערומות שם, עומדות שם, וגמרי בעירום. יש ביזיון יותר גדול מזה של קורבנות השואה. אני באתי להגן עליהם, ואלה המנוולים, מה כתבו? רב פופולרי, מחזיר בתשובה, מה כתבו? האנשים החילוניות הצטלמו עבור הנאצים בעירום. שמעתם לכם שינו המנוולים האלה, אפר לפיהם? שינוי אחד קל, 5,000 כללות קיבלתי. ואף אחד לא קורא, אף אחד גם לא מקשיב. כל הדרשה הייתה,
כדי להראות מה ההבדל בין אדם שיש לו עולם הבא, שהוא חושב יש בורא לעולם ובאמת יש עולם הבא, אז מתים עם כל הכאב שבדבר, הרי כולנו נמות בסוף. אבל העיקר, מה יהיה איתי בעולם הבא? מה, יישארו תמונות עירום שלי פה? אז החרדיות התכווצו ככה, עשו, סגרו את עצמם כדי שלא יראו את הפרצוף שלהם. כי עוד היה להם את הכוח הנפשי, לפחות שלא יישאר תמונות שלנו לא צנועות. ואחרים שכבר אין להם אמונה, כבר ויתרו על החיים, אז עמדו ככה מיואשות. כאילו הורגים אותנו, אז לא יישאר מאיתנו כלום, אז מה זה כבר משנה? צלמו כבר מיואשות. זה כל השיחה איתה. מה יש כאן לא בסדר? בקיצור, זה דוגמה איך מסלפים 10% מהסיפור, אפילו לא, הופכים את כל התוכן שלו, וזה באנגלית זה נקרא אג'נדה. זה נקרא, איך אומרים את זה בעברית? מגמה. זה שקר מגמתי. רוצים להשיג כאן משהו. מה רוצים להשיג? מה השמאלנים רוצים להשיג? להשיג ריחוק מן הדת. שאלה שעכשיו מתחילים להתחזק, ברוך השם, בעשרות אלפים פה, מה, אתם מתלהבים מהדרשן הזה? אנחנו נדאג שאתם מיד תתקררו ממנו. איך? 2-3 כתבות של שקר, וכבר שוטים גדולים, יתחילים כבר להגיד, אם ככה אמרת, אז אני כבר לא מעוניין לשמוע. הבנתם איך הם עובדים? כמו הפלסטינאים, אלופי השקרים, מצלמים מפה, מצלמים משם, אין עם בהיסטוריה כזה שקרן. אז אומרים, הוא נרצח על ידי החיילים, הוא בכלל חי בכלל. זה השיטה שלהם. מספיק לפעמים שמשנים כמה פרטים, הנה נגמר הסיפור. אז לא תישא שם עכשיו. דבר שלישי, ישמר בנגע הצרת, לשמור מאוד ולעשות. מה זה נגע הצרת? על מה בא הצרת? על מה אדם נהיה מצורע בזמנם? היום אין לנו את הזכות להיות מצורעים. אז תשאלו, מה זה? זה זכות להיות מצורע? יש בושה יותר גדולה? איפה שאני מתפלל, באמריקה, יש אדם אחד שלא יודע מה קרה לו באור, גדלו לו כאלה בלוטות קשות כאלה, קשות, כמו, זה נראה כמו ממש כל הפנים, כל הגוף, כל הצוואר. אי אפשר להסתכל עליו מרוב שזה דוחה, מסכן. כל הפנים שלו בלוטות כאלה גדולות, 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 כל הפנים. אור קשה, לא אורך, נהיה כמו אבן. זה יותר גרוע מה שהיה המצורעים בזמן התורה, איך שהוא נראה. שבונות שמיים, אני לא יודע, הוא בנם שומר מצוות. בכל אופן אמרתי לעצמי, תאר לך עכשיו שהמצורעים ככה היו נראים. כולם יודעים שדיברת לשון הרע, זה בושה נוראית. אז בזמנם הקדוש ברוך הוא, איך שאדם דיבר משפט שניים לשון הרע, שהלך לו עזרה. מה? בקירות. מסתכל, רואה קצת ירוק, בקירות. עוד משפט שתיים, בבגדים. כבר הבין, עוד פעם אני אחזור על מה שאמרתי, כבר יבוא על הגוף. אז היה לו א', ב', ג', נגמר הסיפור, זה כבר בגוף. בגדים עוד אפשר להחביא. קירות, תדאג שאף אחד לא נכנס לבית. בושה, אתה צריך להביא כהן, כן? אבל לאנשים, השכנים, לא, אני עכשיו שבוע לא יכול להביא אורחים. למה? בושה. בושה, מה, היו אנשים צדיקים, מה הירוש שאתה מדבר לשון הרע, לקירות שלך? אבל שזה כבר בגוף, מה תעשה? תתחבא בתוך קופסה. היום אין לנו את הזכות. דברים שאז היה, אין כבר בדור הזה את הזכות הזה, לא לטוב ולא לרע. אין לנו נבואה, אין לנו ניסים גלויים כמו שהיה בזמנם, אבל גם לרע, גם העבודה זרה, אין לה את הכוח שהייתה לפעם. פעם אדם היה חולה, בא לאיזה פסל, מביא אותו איזה גוי לפסל, נותן כל מיני דברים, נותן לו איזה קורבן, וזה, עושים כל מיני דברים, יוצא משם, מתרפא. מה חשבת, אנשים מטומטמים, הולכים להשתחוות לאלילים? דור ששמע את קולו של הקדוש ברוך הוא, זה מתקבל על השכל שהוא ילך עכשיו להשתחוות לאיזה פסל טיפשי? אדם שמע את השם לפני חודש. אם אנחנו היינו עומדים עכשיו באיזה כיכר, ופתאום השם היה יורד ומדבר איתנו, היינו בהלם ל-20 שנה רצוף. וואו, שמעתי את כל השם. אז תאר לך שהיה בא איזה סיני אחד משכונת התקווה, אומר לך, בוא אלינו, אנחנו כולנו גרים שם, בוא יש לנו איזה פסלון חמוד, בוא תבוא, תשתחווה וככה ותדבר ותעשה, מה היינו אומרים? מישהו היה נוסע? אז איך עשו את זה בדור המדבר? איך עבדו אלילים? איך מיכה היה לו פסל, קרא לאנשים ובאו? בגלל שהיו רואים שם תוצאות מיידיות.
עבודה זרה אלא כוח חזק, זה לא כמו היום, אתה רואה כל מיני כאלה ולא יוצא שום דבר. הכוחות היו הרבה יותר חזקים בעולם. אז ישמר בנגע הצרה, צרת באה לשון הרע, זה השלישי, תספרו איתי ביחד. הרביעי, לפני עיוור לא תיתן מכשול. מה שייך פה? לא מדובר על עיוור עיוור. גם זה נכון, שאסור לשים מכשול שהעיוור ייפול, זה ברור. אבל לבני עיוור לא תיתן מכשול, הכוונה עיוור בתחום הזה. למשל, אדם לא מבין, בדוגמה באלקטרוניקה, התקלקל לו הטלפון, הוא בא עכשיו לבן אדם, נותן לו הצעת אחיתופל, כי יודע שהוא לא מבין כלום. זה היה צריך לגמר בחמישה שקלים, צ'יק צ'ק עושה איזה, שם קצת ספרי ומתנקה והכל בסדר. אומר לו ככה, תעשה ככה ותחליף, הנה יש כאן טלפונים חדשים. זה נוד, מכשיל אותו. או שאדם שעכשיו רוצה למכור איזה משהו, הוא נותן לו בכוונה עצה לא טובה שימכור בזול. או אומר לו, לך תגיד כך וכך. הוא יודע שהוא הסתבך. זה נקרא, לפני עיוור לא תיתן מכשול. או למשל, הוא יודע שאדם עכשיו ילך לאיזה מקום, ושם מקפידים על הדבר הזה, הוא לא אומר לו את זה. בכוונה אומר לו, תלבש ככה שאתה הולך לשם. כדי אדרבה לסבך אותו, זה נקרא לפני. עכשיו, מה שייך פה? ברגע שהתחלת לדבר לשון הרע עם כל יהודי שהוא, איך שהוא התחיל לשמוע אותך, הכשלת אותו. כי מי נהנש? גם המדבר וגם השומע. אז אתה עובר על לפני עבר, לא תיתן מכשול. לא תחללו את שם קודשי. מה זה לא תחללו את שם קודשי? איך שאתה מתחיל לדבר לשון הרע, במיוחד אם שומעים את זה אנשים, מיד אומרים, תראה את הדתיים האלה, עושים את עצמם צדיקים. הנה, נגמר הסיפור, לשון הרע. בפרסיה, חילול השם. אחד שעובר על מצוות השם בכלל בפומבי, למשל, היום בדורנו פה בארץ, לצערי הרב, כשאני הייתי ילד זה לא היה, אבל היום זה כבר בכל מקום, כל בן אדם, נער שני, יש לו קעקועים. נהיה פה אופנה של קעקועים. אם אנחנו היינו עושים קעקועים, שהיינו בגיל של הצעירים האלה, את היד אבא שלנו היה תולש. עם הקעקוע ביחד. מי היה לו אומץ לבוא לאבא שלו עם קעקוע? הגיל, אבא שלי אמר לי, ביום שאתה תבוא לי עם הגיל, תדע שישאר לך רק אוזן אחת. הגיל, זה רק התחיל בזמננו, פתאום מישהו איזה אחד שם הגיל. לא היה הגילים, פתאום יום אחד, אחד היה לו אומץ, שם הגיל. כל ילד שני פה הגילי, זה... תרבות הגויים, מחכים את מה שרואים בטלוויזיה. אז מה זה באמת קעקוע? אדם עכשיו הלך עשה קעקוע. זה עבירה אחת מהתורה. אסור לעשות קעקועים. עכשיו שהקעקוע כבר עליו, הוא לא עובר יותר באיסור של קעקוע, כי הוא כבר עשה את האיסור של הקעקוע. זה כמו אחד שאכל אתמול חזיר, עכשיו הוא לא עובר על איסור. זהו, החזיר נאכל כבר. זה לא איסור שנשאר איתך. אבל קעקוע יש פה בעיה הרבה יותר גרועה מהקעקוע עצמו, במיוחד אם זה במקום גלוי, שהוא מסתובב ברחוב בקיץ, שרבולים קצרים, או פה בצוואר, או בפנים, או אני יודע מה, אם יש לו ברגליים, והוא הולך עם מכנס קצר ברחוב, כל בן אדם שמסתכל עליו, זה נהיה פה חילול השם. חילול השם. אין חיוב להסיר את הקעקועים, מי שכבר עשה. אבל מי רוצה להיכשל בחילול השם? אם זה גלוי, אנשים אומרים, עכשיו במיוחד שהוא חוזר בתשובה, שם כיפה, גילה קצת זקן, ועדיין יש לו קעקועים. הוא בא למקווה, כולם מסתכלים. אז זה לא כך פשוט להוריד את זה, זה הרבה הרבה טיפולים. יש בזה חילול השם. אדם עושה את זה עכשיו, זהו זה, אתה תקוע עם זה. זה לא פשוט להוריד, לפעמים זה 20-30 טיפולים וכאבי מוות עם הלייזר, זה לא מוריד לגמרי. זה חילול השם. העבירה עצמה זה כמו שאכלת חזיר, אותו דבר, זהו. עשית קעקוע, זה כמו, בדיוק, לאו דאורייתא, כמו שאכלת חזיר. אבל אחר כך, אז אם הוא חזר בתשובה, אז ימחלו לו על היום שעשה את הקעקוע. אבל החילול השם שהוא ממשיך לעשות נשאר כל הזמן. כל מקום שהוא הולך, מסתכלים עליו דתיים ובעלי תשובה, אומרים, יו, תראה איזה עם כיפה וזקן, ותראה איזה קעקוע של גוי. במיוחד אם זה תמונות לא צנועות. יש כאלה באים לבית הכנסת, מרימים את השרבות של התפילין, אישה ערומה על היד, איפה שהוא צריך לשים את התפילין. מסכן, הוא בא לשים את התפילין עכשיו, רואה את החברה שלו לשעבר, מקועקת לו על הצוואר.
כל החיים צריך לחיות עם הבושה הזאת. כל פעם שצריך להניח תפילין, צריך להתחבא לאיזה פינה שלא יראו בטעות. בושה. מחר הוא הולך לאיזה רופא דתי, אומר לו, תוריד את החולצה, תן לי לבדוק אותך, פתאום רואה כל הגב שלו מלא קעקועים. בושה וחרפה. זה נקרא חילול השם. פעם בא לי איזה גוי באמריקה, לא תאמינו איזה צדיק הוא כבר נהיה, עוד לפני שהגיע אליי, מהדרשות. שמע, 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 אלפי שעות של הדרשות, בא אליי לשיעור. עכשיו, לפני שאני ראיתי אותו, הוא אמר לי, אני רוצה לבוא לדבר איתך, אני חייב להתגייר. אני כבר שומר את כל המצוות, הכל. אין מצווה שאני לא שומר, הכל אני שומר. אז כבר הוא מוכן לגיור, כבר תלמיד חכם, יודע הכל. אמרתי לו, טוב, תבוא לשיעור, נראיין אותך, נראה. מופיע לי המסכן הזה, כל הגוף שלו קעקועים, צלבים, יושקה, כל מיני כאלה. אפילו פה באצבעות היה לו קעקועים. לא יודע איזה מילה רשומה לו על האצבעות פה, מילה רשומה לו על האצבעות פה. אמרתי לו, תשמע טוב, אם אני אעזור לך להתגייר, יהיה מזה חורבן. למה? אמרתי לו, מחר אתה תתחתן עם איזה מישהי, יהיה לך ילדים, תשים אותם בתלמוד תורה. תבוא לתלמוד תורה, כל הילדים, החסידים, הליטאים, הספרדים, יראו את האבא של החבר שלהם, איך הוא נראה, עם כל הקעקועים פה, ובצוואר, ובפנים, ובידיים. אי אפשר להחביא את זה, זה לא שעכשיו זה בגוף, אתה יכול להחביא. אתה תבוא, הילד שלך יתבייש להגיד לך שלום. אתה תבוא לישיבה איפה שכל הילדים החרדים לקחת את הילד שלך לאסוף אותו. הבן שלך יברח מבושות, יתחבא בשירותים, שלא ידעו שאתה אבא שלו. איך אני אעשה לך את זה? הוא אומר לי, לקחתי הכל בחשבון. אתה הרי אומר שכמה שמבזים את הבן אדם זה יותר טוב לו, לא? אז עד רבה, אני אחיה בביזיונות ובבושות. אמרתי לו, לדבר זה קל, אבל שם ביזיונות והמכות באים, אז אתה יכול להישבר גם. בקיצור, אמרתי לו בצד, תוריד רגע את החולצה נראה. הוריד את החולצה, צלב ענק על כל הבטן, כל הגב שלו מלא ציורים. אמרתי לו, איך... בסוף הוא לא ויתר, לא עזרתי לו בסוף, אמרתי לו, עזוב, אל תתגייר. לא יתגייר בסוף. מה גרם שהוא ימות גוי? הקעקועים המטופשים האלה. אם לא היה לו את הקעקועים, אין אדם יותר ראוי ממנו להיות גר צדק. מה גרם? יש דברים, אי אפשר גם למחוק כל כך הרבה קעקועים. הוא צריך להיות 20 שנה בטיפולים בשביל למחוק את כל זה. וחסר ישראלים כאלה? חסר ישראלים כאלה? יש אנשים שהם קלי דעת, מה פירוש? כל אופנה שמתחילה הם הראשונים שרצים לחכות את זה. מה אתה רץ? איפה העמוד שדרה שלך? שחשבת מי המציא את האופנה הזאת? איזה אדם מתועב בפריס המציא איזה משהו, אתה רץ אחריו? מה לך לזה? עזוב עכשיו, אני לא מדבר על דתיים בכלל. חילוני, חשבת מי המציא את האופנה הזאת? חשבת איזה אנשים שפלים המציאו את האופנות האלה? זה האנשים הכי חשוכים, הכי חשוכים שיש בעולם. אני בניו יורק, אני רואה את הטיפוסים האלה, אני רואה מי הם, רואה מה הם. רואים אותם, אתה רואה אותם בכל פינה. ישמר לך פן תשכח את השם אלוקיך. איך שאתה מתחיל לדבר לשון הרע, נהיה בינך לבין השם מסך. אתה יורד פלאים ברוחניות. עכשיו עוד שעה אתה בא להתפלל, זה לא אותו דבר. אתה בא לברך עכשיו ברכת המזון, זה לא אותו דבר. ברגע שאתה מדבר לשון הרע, מיד התרחקת מהשם. גם זה איסור. ישמר לך פן תשכח. ברגע שאתה מדבר לשון הרע, כרגע שאתה יודע שהשם אמר אסור, עכשיו אתה מעיד שהשם לא קיים. כי מה, אם השם היה עומד עכשיו מולך, נגיד שהיה אפשר לראות אותו, הוא היה כאן, ואתה מאוד עצבני על החבר שלך, מאוד. היית פותח את הפה בנוכחות השם? מסתכל עליך ככה. אפילו הרב, בבא סאלי היה בא נכנס עכשיו. היה מסתכל עליך, היית מדבר? לא היית מדבר. במיוחד אם אתה מרוקאי, היית נופל ארצה. סידנה בבא סאלי, משתגע, מה זה? לא משנה מי, כל צדיק שהיה בא. כבר היית מתבייש. אז למה אתה מדבר? סימן שהשם לא קיים. מיד נכשל בעוד איסור. ישמר לך, בן תשכח את השם אלוקיך. כמה יש לנו כבר? 6 איסורים מהתורה. איסור שביעי,
לא תשנא את אחיך בלבבך. אסור לך לשנוא יהודי. אסור לך לשנוא. אתה יכול לשנוא את מעשיו, אבל לשנוא אותו זה חילוק דק. איך זה באמת לשנוא את מעשיו אבל לא לשנוא אותו? קצת קשה לחלק, אבל זו המציאות. איסור נוסף, לא תיקום ולא תיטור, זה שני איסורים. נקמה זה אחד, נטירה זה שתיים. הגענו לתשע. מה ההבדל בין לנקום ולנטור? הפעולה. נקמה זה שעכשיו נגיד חבר שלך באת אליו, אמרת לו אני צריך פטיש. יש לך פטיש להשאיל לי? אומר לא, לא יכול להשאיל לך, אין לי. טוב, הלכת. עוד יומיים הוא בא אליך, יש לך פלייר להשאיל לי? אתה אומר לו, לא, כמו שאתה לא היה לך פטיש בשבילי, לי אין לי פלייר בשבילך. מה זה? איזה איסור זה? נקימה או נטירה? זה נקימה, נקמה. ומה זה נטירה? עכשיו הוא בא אליך בשביל לקחת את הפלייר, אתה אומר לו, הנה, תראה, אני לא כמוך. שאני רציתי ממך פטיש, לא רצית לתת. אבל אני לא כמוך, הנה, תלמד. אז מה רע בזה? אתה מחנך אותו, לא? מה, אתה אבא שלו? מה עכשיו אתה נותן לו נאומים? איך שהזכרת לו את הזה שלו, זאת אומרת, אתה עכשיו נגדו. יש לך בלב נגדו. זה איסור של נטירה, שאתה זוכר את מה שהיה. למשל, לפעמים אדם כועס על מישהו כיוון שסירב לעשות לו טובה. אז הוא מתחיל לדבר בגנותו. לא באמת שיש גנאי בבן אדם הזה. מה גרם שהוא מדבר נגדו? בגלל עניין אישי. משהו אחר בכלל, זה לא שייך בכלל למה שהוא אומר. אם לא היה אותו זה שהוא לא רצה לתת לו פטיש, הוא רק טוב היה מדבר עליו. המעשה הקטן הזה שלא רצה לתת לו את הפטיש, הפך את כל הדעה שלו עליו, מוכן לרצוח אותו בשביל פטיש עלוב. שלא היה לו לתת, או שלא רצה לתת. שלא לדבר שלפעמים באמת לא היה לו, הוא כבר חושד שיש לו ולא רוצה לתת, אז כבר הוסיף חטא על פשע. לא יקום עד אחד באיש לכל עוון ולכל חטאת. זה האיסור העשירי. שבא אחד לבית משפט ומעיד עדות על בן אדם. אסור לדבר. אם אתה היחיד שראית את המעשה שלו, אסור לך לדבר. צריך שני עדים כשרים. שניים שהם שומרי שבת. אם אחד משני העדים הוא מחלל שבת, לא מקבלים ממנו עדות. מחלל שבת, הרי הוא כגוי לכל דבר. גויים לא יכולים להעיד בבית דין. אז כיוון שהוא מחלל שבת, אפילו ראה את כל הרצח. יודעים עליו שהוא מחלל שבת, אסור לשמוע ממנו עדות. אדוני, אתה לא יכול להיכנס. מה זה לא יכול להיכנס? אבא שלי הרב הראשי. אבא שלך היה, אבל אתה, השם יעזור. אתה לא יכול להעיד. זאת אומרת, יש בעצם שני עדים פה, שבאים להעיד על רצח. אחד שומר שבת, והשני מחלל שבת. אסור לשמוע את השומר שבת. כי השני לא נחשב. זה עדות של אחד. עדות של אחד זה סתם לשון הרע. אי אפשר לעשות עם זה כלום. אין אף קמין על ההלכה. זה כמו למשל, שעכשיו החבר שלך אומר לך, וואלה, אני אוהב את האיציק הזה, אחור נחמד. עכשיו, הוא לא הולך לעשות איתו ביזנס, או לחתן את הילדים. אין שום דבר, סתם זרק עליו הערה, אני אוהב אותו נחמד. כן, אתה בגלל שאתה לא יודע מי הוא. אסור להגיד את זה. אבל אם הוא בא אליך, הוא אומר, שמה, האיציק הזה באמת נראה לי בחור נחמד, אולי אני שודך את הבן שלי עם הבת שלו? זה כבר סיפור אחר. אם באמת הוא לא בסדר, אז אתה מותר לך להגיד, תיזהר רק, כשיבואו לדבר על הכספים, הבן אדם הזה הוא לא ישר, ידוע עליו שהוא גנב, זה כבר משהו אחר. כי זה אתה מציל מישהו, יהודי עומד ליפול, זה לא תעמוד על דם רעך. אבל אם אין שום עניין, סתם מחבב אותו, מה אכפת לך? סתם, קינה. אתה לא אוהב אותו, אז אתה מבאיש את שמו באוזני מישהו אחר. שומעים? דבר, אנחנו כבר עם 10 איסורים מהתורה, רבותיי, על משפט של 10 שניות, 5 שניות. לפעמים גם לא מדברים, סתם עושים עליו ככה. זהו, לא צריך יותר. לפעמים הזה יותר גרוע משתפרט עליו דברים. כי עכשיו, לא אמרת מה הבעיה איתו.
לא אמרת מה הבעיה איתו. אז כשעשית ככה, זה כבר מדמיין 50,000 דברים. אולי הוא ככה, אולי הוא גנב, אולי הוא אלים, אולי הוא שקרן, אולי הוא ככה, אולי הוא נוחם, אולי, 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 50,000 דברים. בגלל הזה. כבר היה עדיף שתגיד מה הבעיה איתו. בן אדם עצלן כזה לא ראיתי. פחות גרוע מלעשות אה. אה, הוא רק עצלן, בסדר, אני יכול להסתדר עם זה. אבל האה גמר אותו לגמרי. כבר לא רוצה שותפות איתו. למה? הוא אומר, מי יודע? תראו מה זה, תראו מה זה גודל הדין. אני אמרתי פעם, אני מבטיח לכם דבר אחד, תחשבו על זה רגע. אם כל אחד מאיתנו שדיברנו לשון הרע על מישהו פלוני אלמוני, כל אחד מאיתנו, אם היינו רואים את הנזק שנגרם מהלשון הרע שדיברנו על אותו אחד, עד הסוף, לפעמים זה ממשיך ללכת עד היום, זה ממשיך לגדול. הוא אומר לשני ולשלישי ולעשירי, 500, 700, 1,000, אם זה בכלל באינטרנט, זה ממשיך לטייל ולטייל ולטייל, הולך לכל קצוות תבל. אם היינו רואים את הנזק שעשינו לאותו אדם ברגע טיפשי של איזה כעס, או בכלל היית עצבני על משהו אחר בכלל, לא באמת שיש לך משהו נגדו. עכשיו אתה ראית כמה הבן אדם הזה הפסיד בחיים בגלל המשפט הטיפשי שיצא לך מהפה, היית הורג את עצמך. תופס את הסערות, מתחיל לפקוט חודש רצוף. איך עשיתי לו כזה עוול? אני לא התכוונתי, השם, תעשה טובה, תחזיר הכל אחורה. אין, נעוות לא יוכל לתקוד. מה, רצחת בן אדם, אתה רוצה להוציא אותו מהקבר עכשיו? אם היינו רואים עד איפה זה הלך, אפילו לשונאים הכי גדולים שלנו, היינו אומרים, תשמע, אני אגיד לך את האמת, אני אומנם שונא את הבן אדם הזה, אבל לא תכננתי שיהיה לו כזה נזק בגללי. אם הייתי יכול, הייתי מבטל הכל. גם אותו דבר, הרבה פעמים בעל ואישה רבים, אז היא מתקשרת למשטרה, מגישה עליו תלונה וזה, ועוצרים אותו, ומענים אותו, והביזנס מפסיד כספים, והפועלים מנצלים את זה שהבעל הבית עצור לשבוע, גנבו לו את כל החנות, ועד שהוא כבר יצא, הבן אדם נגמר לו החיים, ובסוף הטיפשה הזאת אומרת, אני אגיד לכם את האמת, אם אני ידעתי שזה ככה יהיה, אני לא הייתי מגישה את התלונה. גיבורה. עכשיו שהבן אדם גמור, היא נזכרה לחשוב. החוכמה היא חכם עיניו בראשו. חכם עיניו, אתה צריך לראות לאן זה יגיע. מה זה פה? שומעים? דבר נוסף, לא תהיה אחרי רבים לרעות. אחד שמתחבר לאנשים רשעים שנהנים לדבר לשון הרע ורכילות, מיד הוא משתתף בשיחה. אסור להתחבר לרשעים, בשום צורה שהיא. אסור להתחבר למחללי שבת. בוא בוא אחי, יאללה, תבוא איתנו באוטו. אבל אני שומר שבת, אל תדאג, אנחנו נוהגים במילא. אסור. אסור להתחבר לרחלנים, אסור להתחבר לגנבים, אסור להתחבר לאנשים שמסתובבים ערומים ברחובות כמו בעלי חיים, שלא לדבר על הבושה. אמור לי מי חברך ואומר לך מי אתה. הגמרא אומרת ריש לקיש, אחרי שהוא חזר בתשובה, הרי הוא היה גנגסטר רציני, עולם תחתון. הוא היה עבריין. שמעון בן לקיש. כולם רעדו ממנו. ראש הכנופיה הוא היה. אחרי שהוא עבר ליד הנהר, הוא ראה את רבי יוחנן, שהיה מאוד, גבר מאוד יפה. וגם לא היה לו זקן. אז הוא חשב שזה אישה. כנראה היה לו פירות ארוכות, והוא מסתכל, רואה אישה טובלת בנער, עבריין מהשכונה, שרואה בחורה עכשיו שוחה באגם, מה עושה? עושה את עצמו שחיין, לידה. אולי תסתכל עליו. אז זה קפץ למים, ככה הגיע עד קרוב, פתאום הוא מסתרבב אליו, אומר לו, אתה חשבת שאני אישה, נכון? הוא אומר לו, מה, איך אתה נתת לי לשחות עד לפה סתם? אומר, אל תדאג, אל תתאכזב. תראו איזה אורך רוח היה לו. אל תתאכזב. איך שאתה רואה אותי יפה, אחותי פי אלף יותר יפה. אה, כן? אומר לו, אבל אתה לא מצפה שאני אשדך אותך לאחותי, לא? חרדית מבית יעקב. איך עכשיו תבוא לאתה ככה, בלי כיפה, לאיזה... אומר לו, כן, כן. אומר לו, אבל אתה יודע מה? בסדר, תבוא אליי לישיבה, אני אתחיל ללמד אותך, אני אלמד אותך, לאט לאט. תחזור בתשובה, ואני אשלח לך את אחותי. והוא ידע, אם הרב אומר כזה דבר, זה בדוק. התחיל לבוא לישיבה, עבריין. לאט לאט בא,
השתנה, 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 היה לו הרבה שכל. יש הרבה אנשים שמנצלים את השכל שלהם לשטויות, לעבירות, לגנבות, לרמאויות, לזיופים, לסמים. את השכל שהשם נתן להם, הם משתמשים בזה לרע. אחרי שריש לקיש חזר לתשובה, הוא נהיה למד עם הרבי יוחנן חברותה, חברותה, הוא נהיה חברותה, זאת אומרת, הם נהיו פחות או יותר באותה רמה. זה דבר, איפה יש כזה דבר? זה גמרא מפורשת. מה קרה בסוף? הריש לקיש הזה, אחרי כל התקופה הזאת שזה, הגמרא אומרת, כל מי שהוא היה אומר לו שלום ברחוב ומדבר איתו, לוחץ לו יד, מה שלומך, זה, מדבר איתו, כל העשירים היו רצים אליו. שמענו שכבוד הרב שמעון בן לקיש דיבר איתך ברחוב. נו, אז מה? דיבר איתי. אם הוא דיבר איתך, סימן שאתה בן אדם כשר למהדרין. תן לנו להשקיע אצלך בנדלן. קח כסף, תן לנו אחוזים מהרווח, מהעסקה. למה? מהיום שהוא חזר בתשובה, הוא לא דיבר בחיים יותר עם אנשים רשעים. לא מהכנופיה, לא חילונים ברחוב, לא בני דודים עגילים וכל מיני קוקו וקעקועים. אמרתי עם העולם הזה. או שאני חי פה, או שאני חי פה. אני לא רגל פה, רגל שם. נגמר. אם אני אשאר שם, אני לא אתקדם. יש הרבה אומרים לי, זה המשפחה, זה משפחה. מה זה משפחה? אני לא מבין. מה, המשפחה יצילו אותך מיום הדין? אתה יודע שיש לך איזה בן דוד שעכשיו אשתו גויה והוא מזמין אותך עכשיו לבר מצווה של הבן שלו ואתה תעמוד שם חילול השם נוראי, כל הילדים שם גויים בכלל לפי ההלכה. בגלל שהוא בן דוד שלך אתה תעמוד שם עם הכיפה והזקן ובשמיים השטן עושה חגיגה מזה. תראה את הצדיק המזויף שלך. במקום לקרוע את אור פניו מכאב לב שהבן דוד שלו התחתן עם איזה סיני והילדים כאן כולם גויים, הולך לעשות לו בר מצווה לברוסלי. כן? באמריקה זה נהוג מאוד, מה אתה חושב? כבוד הרב, אנחנו רוצים להזמין אותך, מה? עושים בר מצווה. למי? למי עושים בר מצווה? לכלב שלנו. How much you charge? כמה עולה להזמין אותך לעשות בר מצווה לכלב? אפילו קנינו לו תפילין מהודרות, $2,000 מירושלים. אתם צוחקים? מה, לא ראיתם את הבר מצווה שהם עשו לכלב? אני אספר לכם סיפור. אני הכרתי איזה עשיר אחד, בגיל 32 הוא הרוויח כבר $60 מיליון בעסקה. היה לו הרבה כסף. אחר כך היה לו תאוות נשים. הוא כבר שומר שבת, מניח תפילין, אוכל כשר. ואמר לי, יש לך ישיבה בירושלים, כמה הישיבה עולה? אז היא לא הייתה גדולה כמו היום, לפני הרבה שנים. אמרתי לו, $54,000 לשנה, זה כל ההוצאות, כל הישיבה. במקום, אמר, אני מכסה את כל ההוצאות לשנה, שנה עליי. איך אומרים, אז אחד כזה זה נכס בשביל רב, הוא צריך חבית שתיתן יין, לא? בינתיים ראיתי שיש לו תאוות נשים, יום אחד, לקחתי לו את הטלפון, אמרתי לו, זהו, אין יותר טלפון עכשיו. עכשיו בוא נלך לחנות, נעשה טלפון חדש. לא, לא, יש לי שם מספרים חשובים. אמרתי לו, התגדל והתקדל, עליהם השלום. אומר לי, רגע, רגע, מוציא לי זוג עגילים מהכיס, זוג עגילים כאלה גדולים. אומר לי, אני העגילים של זאת שהייתי איתה אתמול, הם נשארו אצלי, אני צריך להחזיר לה את זה. כאילו, איזה צדיק, פוחד מגזל. אמרתי לו, אני אחזיר לה, אל תדאג. אתה תגיד לי, כתובת, אני אסע... שאני טלפנתי לפרוצה הזאת, היא מחשימה. מהבושה שהיא שמעה, זה... אמרתי לה, יצרה בה עם מזרחי, אני צריך להחזיר לך את העגילים. אמרה לי, it's okay, אני לא צריכה את העגילים. לא רוצה את העגילים. מהבושה שהיא לא תצטרך עכשיו לעמוד מול הרב של זה. תשמעו מה קרה איתו זה. טוב. אז באמת תקופה, אני נלחם בו שלא יעשה עבירות. בסוף יום אחד הוא נסע לאיזה מקום, הלך לקנות איזה שעון של $50,000, מקום יוקרתי, נצפלה אליו איזה רוסיה אחת. הם עומדים בכוונה במקום של השעונים היוקרתיים, שיבוא איזה יהודי עשיר, שאיך אומרים, לפתח חטאת רובץ. איך שיבוא היהודי העשיר, תבוא לו הדוגמנית הזאת, היי, אור יו, אה, אה,
נדבקה בו, כשהוא רואה בו ככלב. טוב, מה לא עשינו להפריד אותו ממנה? לא הולך. אומר, היא הסכימה להתגייר. אמרתי לו, מה להתגייר? זה גיור מזויף זה, מה? אם היית מוחמד, היא הייתה מתאסלמת, מה? למה אתה כזה קיצוני? למה אתה כזה קיצוני? מה שלא, אני אומר לכם, מה שלא עשינו לא הלך. נתפסה בו, שיגעה אותו. יום אחד שולח לי הזמנה שמתחתן איתה. אני אמרתי לו, אני לא בא לחתונה. איזה צעקות, צעק עליי בטלפון. לא יש לך, כפוי טובה. מימנתי את כל הישיבה שנה. עשיתי ככה, ועשיתי ככה, ולחתונה שלי לא תבוא. אמרתי לו, טיפש! אומר לי, כל הרבנים באים! כל מי שנתן להם תרומות. אמרתי לו, טיפש, אני בגלל שאני אוהב אותך, אני לא מסוגל לעמוד שם, לראות אותך, שהנשמה שלך והעולם הנצח שלך הולך להזזל, איך אני אעמוד שם, עם פרצוף מזויף. לא יכול לבוא. אומר לי, אם אתה לא תבוא, אתה גמרת איתי. ויש יצר הרע. אז גמרת איתי, מדובר כאן בשנים הקרובות $500,000. אמרתי לו, אין מה לעשות, זו האמת. אתה רוצה לגמור איתי, לגמור איתי. אבל אני לא אבוא לחתונה שלך עם גויה. אבל היא לא גויה, היא התגיירה. אמרתי לו, בוא במייסס, סיפורי סבתא. שום התגיירה, שום כלום. גויה גמורה והילדים שלך היו גויים. ושלא תגיד בשמיים שלא ידעת, כי אני אומר לך, הילדים שלך היו גויים. וכמו שאמרתי לו, נהיה. לא רק זה שהוא התחתן איתה, עכשיו הוא מתגרש דרך אגב. נודע לי לפני איזה שבועיים. הוא מתגרש עכשיו. שם הוא לא קרא לך. מה? שם הוא לא קרא לך. הוא כבר מהבושה לא יחזור. לא, אבל היא כבר הורידה אותו לגמרי מהדת גם. רק הוא, רק הוא התארס איתה, הלך קנה לכלב $2,000, כלב כזה עם פרווה. אמרתי, אבל זה שסיפר, אתה תגיד לו מה הוא מטומטם, מה עכשיו הוא מביא כזה כלב לבית? אבל זהו, הורידה אותו לגמרי מהדרך, ועכשיו גם הוא מתגרש, ועכשיו היא תיקח לו חצי מהרכוש. ככה זה העולם. אדם נופל ברגע, הכל מאבד. יש אדם קונה עולמו ברגע אחד, יש אדם מאבד עולמו ברגע אחד. אפשר לאבד את הכל. אם אדם כל החיים שלו היה צדיק יסוד עולם, נהיה הרב שטיינמן נהיה. 100 שנה של קדושה וענווה וצדיקות, ומידות וחסדים ועמל התורה. כמה כאלה יש בעולם בכלל? אם בכלל יש, אם יש, כמה כאלה יש? בגיל 100, 101 הוא יבוא ויגיד, אה, חבל שהייתי כזה חרדי. בן אדם ברמה כזאת. חבל, לא עשיתי ככה, לא ראיתי את העולם, לא עשיתי ככה, בעסקים, אין לי שום דבר להשאיר לילדים, לנכדים. חבל שהייתי חרדי. ברגע אחד הוא הפסיד את כל 100 השנה של עשרות או מאות מיליארדים של מצוות שחיכו לו. במשפט אחד הכל הלך. חבל שהייתי חרדי, חבל שהייתי כזה צדיק, חבל. נחם על כל מה שעשה, התחרט, הכל הלך. הכל הלך. לכן מה אנחנו אומרים? שלפני שניפטר מהעולם, הרי אנחנו נראה את המלאך המוות עם העיניים שלו חג פה מסביב. אתה רואה עיניים, עיניים, אתה נכנס ללחץ. והמלאך המוות אומר לך, תתכונן, אני עומד לשלוף את הנשמה שלך מהגוף. ואז הבן אדם מאוד מאוד מפחד. אתם רואים, תסתכלו על אלה שלפני שהם נפטרים, איך הם מסתכלים. אתה מדבר איתם, ותראו איך הם מסתכלים תמיד למעלה. הם רואים מה שאתה לא רואה. כי לפני שאדם נפטר, במיוחד שהוא חולה, הנשמה לא יוצאת ברגע. היא דולפת לאט לאט, חודש ימים. זה כמו גז. הוא דולף מהמיכל לאט לאט. בהתחלה אתה עדיין יכול להדליק את האש מהגז. עד שנגמר המיכל, אי אפשר, אבל יש איזו נקודה שהמיכל כבר מגיע למצב מאוד נמוך, כבר אי אפשר להדליק. אז כבר אתה יודע, רוב הנשמה יצאה כבר, זהו, הבן אדם הזה כבר, הוא יותר בעולם הבא מהעולם הזה. אז מה עכשיו? אז המלאך המוות אומר לבן אדם, אם אתה תצהיר שאתה מתחרט על כל המצוות שעשית עכשיו, אני מסדר לך עכשיו עוד 15 שנה של חיים. אבל בתנאי שאתה תגיד, אני אסדר לך. ולפעמים אנשים מהפחד אומרים, כן, כן, אני באמת מצטער. והלך הכל. אז צריך, יש מודעה וגילוי דעת, שכל מה שאני אי פעם יגיד בעתיד, אולי אני אאבד את השפיות,
כל מיני דברים שעלולים לקרוא לי. אם אני אי פעם אגיד שאני מתחרט על המצוות שעשיתי, עכשיו אני מצהיר שזה הכל שטויות. אין לי שום כוונה, אני אף פעם לא אתחרט. כל מה שאני עושה אני רוצה תמיד, ואני שמח. יש מודעה, בן איש חי כתב מודעה, יש בסידור עוד יוסף חי, תראו. מודעה וגילוי דעת, כאילו הצהרה. כמו נפטר שהולך בפני עורך דין ומצלמים אותו, והוא מצהיר, קוראים לי כך וכך, תעודת זהות כך וכך, אני בן 90, תראו אותי, אני צלול, אני בריא, המוח שלי עובד, אני לא משוגע, אין לי אולצהיימר, אין לי כלום, לא מדבר למצלמה, ומסריטים הכל. ואני רוצה שכל הכסף שלי ילך לבן שלי רובן, ואף אחד אחר לא יקבל פרוטה. ומי שיערר על הצוואה שלי, הנה אני מצהיר עכשיו, לא יודע מתי אני אלך מן העולם. היום אני מצהיר שאני בראש צלול רוצה הכל אליו, ולא לרשעים האחרים. הוא הצדיק היחיד, ואני רוצה שכל הכסף ילך אליו. למה? למה? מה יעזור לי אם אני אתן לאלה שיחללו בכסף שלי שבת, שישנו עוד קצת סמים, שיעשו עוד כל מיני דברים שאסור לעשות. לפחות זה אני יודע, הכסף ישתמש בדברים טובים. זה לא פשוט. לפעמים אנשים הולכים לפי הלב, לא לפי הראש. יש לו אבא, עם אבא ואמא, והם עניים, אז הוא רוצה לעזור להם, כי קשה להם. אז מה הוא עושה? נותן להם כסף, מה הם עושים בכסף? קונים אוכל לא כשר, נוסעים במכונית בשבת. יוצא שאם הוא לא היה עוזר להם, הם לא היו עושים עבירות חמורות. אבל עכשיו שהוא נותן להם כסף, בגללו הם עושים עבירות חמורות שהם יקבלו על זה עונש. זה אחד שאוהב את ההורים שלו, או אחד שלא אכפת לו מה יהיה הסוף שלהם. אחד שהוא בעל תשובה, הוא ייתן להורים שלו כסף שישימו דלק באוטו וייסעו בשבת, או שייתן להם את המכונית שלו. אני לא משתמש באוטו בשבת, תיקחו תיסעו, הנה כסף לדלק. איך אתה עושה כזה דבר? אתה לא יודע מה יעשו להם על כל שנייה שהם נוסעים באוטו בשבת, אבל אתה יודע, למדת, לא? אתה ידעת מה הסוף של המחללי שבת בעולם הבא, אז למה אתה נותן להם? אבל זה הורים שלי, מה, גידלו אותי, הכרת הטוב, אני רוצה לעזור להם, אין בעיה, תעזור להם. תגיד להם, יש כאן חנות גלת כשר, הכל כאן גלת כשר, כל שבוע תלכו תעשו קניות שם, אני משלם את החשבון. אני אקבע לכם איפה לקנות, לא אתם. אין קש ביד, לנרקומן לא נותנים מזומן ביד, אבל הוא רוצה לאכול, הוא ימות, בן שלך נרקומן, לא עלינו. אין בעיה, תלך לחנות של שימון במקולת, כל מה שאתה צריך לאכול, תקנה, אני אשלם. אין מזומן ביד לנרקומן, ואין מזומן ביד למהמר. יש מחלה פה בדור היום, כל אדם שלישי הוא או נרקומן או מהמר, לצערנו הרב. רק שלשום סיפרו לי על איזה אחד שהיה מעשירי העיר, עשיר כקורח, לא שלשום, אתמול זה היה, אתמול לפני כניסת שבת. מה איתו? נמחק, היה לו ביזנס, מסעדה הכי מסגשגת בארץ, נמחק, מכונית, הלך, הכל הלך, הבית הלך, בית של 4 מיליון דולר, הכל הלך. איפה הלך? בהימורים. בלילה שתיים מפסיד מיליונים. חסרי שכל אנשים. יש בן אדם שהולך לקזינו והוא חושב שהוא יפסיד? כולם באשליה כזאת, אני הולך להרים קופה היום. טיפש. 70-80% מפסידים. מה גורם לך לחשוב שאתה תרוויח? גם אם פעם תרוויח, בשלוש פעמים האחרונות, הבאות, תפסיד. איך אתה מכניס את עצמך למצב שאתה ואשתך והילדים שלך היו ברחוב? איך? ומה השלב הבא אחרי שהמאמר הפסיד כסף? מה השלב הבא? הלוואות. מי? מהשוק האפור. כמה אחוז ריבית? כמה אחוז ריבית בחודש? בחודש? פה זה יעבור, פה הם מתחשבים, איזה צדיקים. באמריקה גומרים אותך, תוך 3 חודשים לא נשאר לך כלום עם השוק האפור. מתחשבים הם פה, רק 10% בחודש? איזה צדיקים, תביא אותם שיתנו לנו ברכה. ואז הוא מטלפן לרב, תמיד בסוף הרב אוכל אותה. כבוד הרב, תדבר עם הדוד שלי, תדבר עם ההוא שיעזור לי. אז הרב אומר לו, תקום ותברח מהארץ לפני שיהרגו לך את הילדים, זה פיקוח נפש. לא התקשרתי אליך שתגיד לי לעזוב את הארץ.
אז מה? תארגן לי את הכסף. ומה יקרה שתארגן לו את הכסף? ישלם, נו, ישלם לשוק האפור. מה יקרה אחרי שיהיה לו עוד פעם כסף? עוד פעם ילך לקזינו. וגלגל חוזר, מה? זה המציאות, נו. נחזור לעניין. זה אומר לך, ולא יהיה כקורח ועדתו. גם יש איסור בתורה, שאסור להיות כקורח ועדתו. מה היה רע בקורח? שדיבר נגד משה, והמציא סיפורים, וגרם למחלוקת. זה מגמרא במסכת סנהדרין עמוד קופיות. גורם שמדברי הלשון הרע זה רק עניין של זמן עד שהתפתחו מחלוקות. האיסור מספר 13, לא תונו איש את עמיתו. זה הונאה, הונאה דברים זה, אתה מצייר אותו, מה? הוא שמע שאמרת עליו ככה, הוא אוכל את הלב, הוא נשרף לו הלב, כואב לו, לפעמים הוא בוכה גם. כן? אסור לבזות אנשים. אפילו מזכיר לו מה הוא היה פעם. מה נהיית לנו צדיק? שכחת מה היית? היית מלך, מלך הסנוקר היית. אז הוא מבזה אותו ליד אנשים. או לפעמים בן אדם לא מתכוון, הוא בא לבעל תשובה לשבת, ויש לו נגיד 4 ילדים בשולחן, והם כבר נולדו חרדים, לא יודעים מה אבא שלהם, היה מעללים שלו בקרם ה... אני יודע מה. אז עכשיו הוא אומר לו, תגיד, אברהם, שמעתי שהיית כך וכך, היית מלך החוף, שמעתי שהיית ככה, שמעתי שהיית... עכשיו הילדים שומעים ככה. הם לא ידעו את זה. תגיד, אברהם, באיזה גיל חזרת בתשובה? מי נתן לך רשות לדבר ליד הילדים שלו? אולי הם לא יודעים. אני, כמו שסיפרתי לכם, בעוונותינו הרבים, שהיינו נערים פה, אז היה לנו בלוריות. ספר להם איזה בלוריות היה לנו. והיינו נראים כמו איטלקים, כמו אני יודע מה, גויים. מתלבשים וזה, הולכים טוב. אז עכשיו, איך שאני חזרתי בתשובה, מיד לקחתי את כל התמונות של החתונה שלי, כל הפוזות וכל הזה, וכל האנשים הרומים בחופה מסביב, הכל השמדתי. שלא יישאר מהם זכר שבטעות, הילדים שלי יום אחד יראו מי הייתי. בושה נוראית. אבל הייתה תמונה אחת, יש תמיד את העצם הזה שנשאר לך בתוך הגרון, שאתה משתעל. התמונה הזאת, היה לנו איזה מין שני חתוכות זכוכית כזה, כמו סנדוויץ', והן עומדות בתוך שני חתיכות סלע כאלה יפות, וזה תקוע בפנים עם החריצים, והתמונה הזאת הייתה עומדת על הרמקול של המערכת שם בסלון. אמרתי, טוב, בוא נוציא, חבל לזרוק את כל המתקן הזה. נשלוף את התמונה, נזרוק גם אותה, אבל היא לא יוצאת, היא נדבקה מעל החוט. אז היא לא יצאה, אז אמרתי, אתה יודע, יש לי רעיון, יש את הזה של הברכות, של הנרות, של שבת, הברכה, נשים מהצד השני ונסובב את זה. נסובב את זה ככה, שיהיה עם הפנים, מי יראה שזה הצד של הקיר? יום אחד הילד רץ, ילד בן 5, 4, 5, פגע ברמקול, נפל המתקן, התמונה עכשיו עם הפנים למעלה. אומר לי, אשתי, מה אני? Who are these two goyim? אמא, מי זה השני גויים האלה? אפילו לא יקר שזה ההורים שלו. מי זה שני הגויים האלה? אמרתי, קחי את כל הזכוכית הארורה הזאת שתלך לעשות זה. זרקתי את זה לפח. אוי לבושה, אוי לחלימה. היום אתם צעירים פה, יש אגף פה של הרבה צעירים, צעירות גם. היום אתם עושים מעשים, אני אומר לכם, חכו, תראו בעוד כמה שנים, שתראו את הקרבולות שיש לכם פה, מגולח פה וכמו איזה שכבי. על הבוקר. טוב שהוא לא מתחיל לעשות קוקוריקו ב-4 בבוקר. שעון מעורר, ככה שם לי קרבולות, ראה איזה גוי, אני יודע מה, רץ ברחוב, כזו קרבולת, עושה צבעים, קוצים. היום אתה לא מבין, חכה בעוד כמה שנים שאתה תראה תמונות שלך, אתה לא תדע איפה להתחבות. מהבושה. או נשים שמתלבשות חשוף, ברגע שתיכנס בהם בינה, והם סוף סוף יחזרו בתשובה ויתחילו להיות צנועות, אין יום שהם לא יסבלו מזה. איך הסתובבתי ברחובות, איך הכתיתי את הבחורים. הנה עוד דבר שהעיתון השמאלני עשה עליי. לקחו קטע שלי גם, תשמעו טוב. האם הרב
הסית לרצח נשים? איזה כותרת. אז מי לא ייכנס לראות? מי זה הרב הנאצי הזה? מה היה הקטע? אני אמרתי, תראו מה זה. בן אדם עכשיו הלך, איזה חולה נפש, הלך ברחוב, ראה פרה בשדה. הלך, אנס את הפרה, מה אומרת התורה? תוציא אותו להורג ותוציא גם את הפרה להורג. אז אני אמרתי, בסדר, להוציא אותו להורג, אני מבין, אפילו גוי שאונס בעל חיים, זה עונש מוות. זה גם אסור בשבע מצוות בני נוח, אפילו לגויים אסור, כן. אבל למה אשמה הפרה המסכנה? לא מספיק, הפסיכופת הזה התלבש עליה. עכשיו גם הורגים אותה. אז אני אמרתי, הקדוש ברוך הוא אומר, אם הפרה הזאת תישאר בחיים, כל בן אדם עכשיו שיעבור, הנה הפרה שאיציק אנס. כולם ידברו על זה, לנצח. כל עוד היא חיה, 4 שנים, 5, 10 שנים, כל בן אדם שיעבור שם, הנה זו הפרה ש... אז איך חילול השם שלא מפסיק? שמח הוא אמר, הפרה תקריבי את חייך כדי למנוע חילול השם. ויש עוד סיבה, מה הסיבה? הפרה הזאת שהבן שלי איבד את העולם הבא בגללה, לא יכול לראות אותה לנגד עיניי. נקה אותה מהעולם, אל תאכלו אותה כלום, הוצאה להורג. אז אני אמרתי, בוא נעשה חשבון, אם יש לנו קצת שכל, בוא נעשה חשבון. הפרה, יש לה בחירה? היא לא בחרה להתנהג בחוסר צניעות. אמרתי, מה הפרה שלא חטאה כלום? והחטיא היהודי, יהודי הלך וחטא איתה, והיא בכלל, בכלל לא אשמה. אין פה שום דבר. מה יעלה בגורלם של בנות ישראל שהולכות חשוף ומתנהגות בפריצות ובכוח מחטיאות את הגברים על ידי כל מיני טריקים והן בוחרות לעשות רע, בוחרות, זה בבחירה, לא שעכשיו נאנסו. מה יהיה הסוף שלהם שיגיעו ליום הדין? זה מה שאמרתי, איפה יש מסע? הסתה לרצח. הסתה לרצח. הבנתם איך הם סלבים? אבל זה אמת לאמיתה, מה אתם חושבים? אני מנציא דברים? זה קל וחומר פשוט. מה הפרה שלא חטאה מוציאים אותה להורג? התורה אומרת, אישה שהיא מחטיאה את הרבים והחטיאה 100 או 1,000 או 2,000 או 50,000. הרי צריכה לשלם על כל אחד ואחד. זה איבד את העולם הבא שלו, זה בגד באשתו בגללה, זה עשה ככה, זה רב עם אשתו התגרשו. יש לזה השלכות, מה אתם חושבים? זה צחוק? אם המזכירה באה כל יום מטופחת ולא צנועה למשרד ומחטיאה שם את הגברים, יכול להיות שחמישה מהם זה ייגמר בגירושין וילדים יזרקו ברחובות ויהיה להם סבל וכל זה בגלל שהיא באה להרביץ הופעות. יש איזה אחת, היא יושבת במשרד מול איזה בעל תשובה חרדי. אז הוא ביקש מנה, אומר לה, עשי טובה, לא נעים, אני חרדי וזה, אני שם מולך, את באה ככה חשוף וזה. אולי הייתי בשי ג'קט ככה. מה? כפייה דתית? אתה לא תגיד לי איך להתלבש. אתם החרדים עליתם לי עד לפה. אומר לה, תראי מה, אנחנו עובדים ביחד באותו משרד. לא שייך שתכבדי קצת. מה פתאום? קיץ, מה, אני עכשיו אלבש ג'קט? אל תגיד לי מה לעשות. אומר לה, תראי, אין לי לאן לברוח. אני מולך, אין איפה לברוח. מילא היה איזה מקום שם, הייתי הולך יושב שם. בעיה שלך. טוב, בא הרב, אומר לו, כבוד הרב, אני מרוויח משכורת יפה במשרד הזה. משרד ממשלתי. עכשיו אני אתפטר, יש לי ילדים, מה אני אעשה עכשיו? צריך לשלם משכנתה וזה. האם אני חייב להתפטר? כי אני נכשל בריאות. זה איסורים, לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם. או שאני אנוס. אומר לו הרב, אסור להסתכל, אין כזה דבר אנוס, אתה יכול לברוח מהאונס. אבל חכה, אל תתפטר מיד, בוא ננסה משהו אחד לפני. אומר לו, קח איזה חליפה שאתה כבר לא לובש יותר. שוק מקד, קרועה, לא יודע מה. תעצור בתחנת דלק לפני שאתה מגיע למשרד, תיקח את הדלק, תשפריץ ככה טוב טוב על הג'קט, תמלא אותו בדלק, הדלק צ'יק צ'ק מתעדה, אז אתה לא נרטב הרבה. אבל הריח נשאר שבוע. תשים הרבה הרבה דלק על הג'קט, תוציא את הג'קט, תשפריץ עליו ככה טוב, תלבש אותו ותכנס למשרד. היא תגיד לך, מה זה? אתה לא נכנס.
תגיד לה, זה הבושם החדש שלי. מה? מהיום ועלה, יום יום, אני גומר בקבוק בושם כזה, על עצמי. אז היא תגיד לך, לא, אני לא יכולה לנשום, מה, השתגעת? תגיד לה, שקט! כפייה חילונית! אל תגידי לי מה לשים, איזה בושם. אז היא תבין מיד את העניין, תעשו הסכם. את תתלבשי כמו רבנית, ואני אוותר על הבושם. וככה היה. על המקום נפטרה הבעיה, צריך חוכמה. בתחבולות, תעשה לך מלחמה. טוב, אנחנו כבר ב-13 עבירות. העבירה מספר 14, כל זה במשפט אחד של לשון הרע, לא לשכוח. 5-10 שניות, תראו כמה עבירות אפשר לעשות. ולא תישא עליו חטא. מה זה ולא תישא עליו חטא? אסור להחלים ולבייש בן אדם. גם כשאתה מוכיח בן אדם שהוא עושה משהו לא בסדר, אתה לא יכול ישר להתקיף אותו. צריך לקחת אותו בצד, לא ליד אנשים. אסור להוכיח אותו ליד אנשים, בשולחן. אתה קורא לו לצד, אתה מרשה לי להגיד לך משהו שראיתי שזה לא 100% אצלך. רק אם אתה מסכים. בדרך כלל, כשאתה כבר מבקש כזה יפה, אומר, בטח, תגיד, אחי, מה הבעיה? אז אתה אומר לו בעדינות, שמע, ראיתי שאתה שמת המזלג שלך מהפה לתוך החומוס מרים, מלקק טוב את המזלג, עוד פעם דוחף לי את זה לתוך החומוס. וכולם מגלים בשולחן. זה לא מכובד, זה לא דרך אין. וואה, אתה צודק, לא חשבתי על זה. בסדר, זה מותר כזה דבר. אבל אם אתה עכשיו תגיד לו את זה בשולחן, בוא נה, אתה לא מתבייש? לא לימדו אותך דרך ארץ? מה אתה עכשיו שמת את מזלג בפה ודוחף את זה בסלט? איזה בושה, הוא ימות מבושה. במיוחד אם יש אנשים חשובים שם. דרך ההורים של אשתו שם. איזה חתן תכשיט היא הביאה לנו. יש לדברים הקטנים האלה לפעמים השלכות רציניות מאוד. אתה לא יכול לדעת מהערה קטנה לאן זה יתפתח. בקיצור, תשמעו טוב, אז הוא אומר, אסור, גם שאומרים תוכחה, צריך בעדינות, בלי לגרום בושה. אם כך הדין בשעת תוכחה, שלא תהיה ברבים. וכן, אני אספר לשון הרע על מישהו, בפני רבים, שלא לשם תוכחה, עובר על הלב הזה, ולא תישא עליו חטא. עבירה מספר 15, כל זה בתנאי. אם זה אלמנה, למשל, אתה מדבר נגד אישה שבעלה נפטר. אז עכשיו, חוץ מהעבירות שיש לך כבר 14 אחרות שמנינו, עוד אחת קיבלת. מה זה? כל אלמנה ויתום לא תענון. אם מדובר על ילד שאחד ההורים שלו נפטרו, או אלמנה, אישה שאין לה בעל, ודיברת עליה, זה בדיוק אותו דבר, פלוס עוד עבירה. אם דיברת עם אישה שיש לה בעל, יש לך כרגע עד לעכשיו 14 עבירות. אבל אם היא גם אלמנה, הנה נוסף לך עוד אחד שאתה מענה אלמנה. ומה כתוב על מי שמענה אלמנה ויתומים? מה התורה אומרת? אם יצעקו אליי, מיד אני עושה את מה שהם מבקשים. עכשיו אתה רב עם החבר שלך, הוא צועק להשם, אולי עוד שנתיים השם יענה לו. יש להשם את התוכניות שלו. הוא עוד לא רוצה להכניס לך את המכה. אבל אם זה אלמנה ובוכה בבית וצועקת, אוי, הסתבכת. מיד יש בלגן גדול בבית דין של מעלה. תראה את הבן אדם הזה, מענה את האלמנה. לא תחניפו את הארץ. זה עבירה מספר 16. אסור להחניף לאדם חוטא. זה אחד הבעיות הגדולות ביותר גם של החרדים. הרבה אנשים שנולדו דתיים, או חרדים, או כאלה שחזרו בתשובה, הם לא מבינים כמה זה חמור להתחנף לרשעים. רשעים זה לא אנשים עם לב רע. יכול להיות שיש להם לב זהב. אבל מה? הם עושים עבירות מהתורה במזיד. עושים עבירות במזיד. אז הוא נותן לו שבחים. איזה צדיק אתה. תרם את הכיסא של אליהו לבית הכנסת. איזה צדיק אתה. מה צדיק בו? מה צדיק בו? מאיפה הכסף הזה בא? מהגניבות שלו בביזנס. זה צדיק? הוא רוצה להשתיק את המצפון שלו.
כי הוא סובל שהוא מענה כל כך הרבה אנשים, מלווה כספים ולא מחזיר, לוקח ריביות לכל מיני מסכנים, נותן סחורה פגומה, כל מיני דברים שהוא עושה. מה אתה נותן לו מחמאות? אין דבר שהשם שונא כמו לשבח רשעים. אל תשבח. אתה לא רוצה להילחם איתו? בסדר. אתה לא רוצה להוכיח איתו, להוכיח אותו, בעיה שלך, אבל למה אתה משבח אותו? אתה כזה צדיק, איזה בן אדם נחמד אתה. אז מה הוא אומר? תראה, הרב אמר לי, או החרדי הזה אמר לי, עם הזקן, אמר לי שאני בן אדם צדיק. אם ככה, אין שום בעיה, אני יכול להמשיך לנסוע באוטו, הכל 100%. אין, אסור, אתה מחזק את ידיהם. אני, פעם אחת, אבא שלי כל הזמן הייתי אומר לו, אז בימים שהתחלנו, שבת אתה חייב לשמור, אומר קשה עם הסיגריות, אמרתי לו שבת זה יערג ולא יעבור, זה דבר חמור, זה עונש יותר חמור מלרצוח. הוא הבין את המסר, אז הוא התחיל לשמור שבת, מיד התחיל לשמור שבת, עם כל הקושי של הסיגריות, שמר שבת, התחיל. יום אחד הוא הלך לשבת חתן, וישב לידו אחד מגדולי המחזירים בתשובה שיש בדור, שחיתן, שהוא היה אבא של, של בעלת השמחה. הוא ישב לידו בשולחן, הושיבו אותו, הוא היה בראש השולחן, ואבא שלי ישב לידו. וכל השבת, המחזיר בתשובה הגדול, שהיה עכשיו תרות בשמחה של הבן או הבת שלו, אז המחזיר בתשובה הזה לא אמר לו כלום. הוא ראה אותו שהוא לא נראה חרדי, וזה לא אמר לו שום מוסר, שום כלום. איך שנגמרה השבת, הוא אומר לי, אתה רואה, אתה מגזים אתה. אמרתי לו, למה? הוא אומר לי, הנה, ישבתי ליד הרב הזה, שהוא מחזיר בתשובה וזה, ולא אמר לי כלום. לא אמר לי על שבת, לא שאל אותי, אתה שומר, לא שומר. אתה רואה, אמרת לך שאתה מגזים. אמרתי לי, בלב, תראה מה זה בן אדם. בן אדם, לא אמרו לו אתה צדיק, רק לא אמרו לו, תגיד אתה שומר שבת, כבר הוא הניח שאין בזה בעיה. איך תראה לך יצר הרע, אתה רואה, הנה אם זה היה חמור, הוא היה אומר לך משהו. הוא רואה שאתה לא לבוש כחרדי, ואתה נמצא עכשיו בירושלים וזה, אז לכאורה הוא היה צריך להתלבש עליך, אבל הראש שלו עכשיו בשמחה, מה כל אחד עכשיו התחיל לדבר איתו? הוא כבר הסיק מזה שזה לא כל כך חמור. עכשיו תארו לכם שאותו אחד היה אומר לו, אדון מזרחי, כל הכבוד, אתה משהו, בן אדם לתפארת. ואמרנו, היה מיד מפסיק לשמור שבת, חוזר לסיגריות, ומי יודע אם היה לו עולם הבא. ממחמאה אחת שמחניפים לאדם, אתה יכול לקבור אותו לנצח. אתה חושב, הוא יתרום לי, הוא יעזור לי, הוא יאהב אותי. מה אתה חושב על עצמך? תחשוב איזה נזק יגרם לו שאתה מחניף לו. הרי ברגע שאתה נותן לו מחמאות על זה שהוא הולך נגד השם, אתה מכעיס את השם, כי השם לא חושב שהוא כזה צדיק, כמו שאתה אומר לו, זה שקר. אז הוא אומר לך פה, זה לא תחניפו את הארץ, אסור להחניף לאדם חוטא. זהו לב גמור. מי שיודע כי חברו שונא אדם מסוים, מצווה בידו להוכיח אותו על שנאתו. אל תגיד לו, כן, כן, אתה צודק, הוא באמת בן אדם על הפנים. אתה רוצה להתחנף אליו. הוא עכשיו מספר לך לשון הרע על איזה, אני יודע מה, על אבא של אשתו. לא אוהב אותו. ואתה אומר לו, כן, כן, אתה צודק. שמתי לב שמה שאתה אומר הוא באמת כזה. זה לא נכון, אתה לא חושב ככה. למה אתה אומר לו את זה? כי אתה רוצה עכשיו טובות הנאה, אתה הולך לסגור איתו עסקה עוד שבוע. מתחנף אליו, ומתוך זה נהיה לשון הרע. כשאתה מאמת את זה, אז עכשיו הוא בכלל מרגיש, אתה רואה, הנה גם הוא אומר שהוא צודק. הוא מכיר אותו טוב, הוא אמר שאני צודק. הוא בא לאשתו, את רואה? אפילו הוא אמר שאבא שלך בן אדם על הפנים. זה גם כן לב מהתורה. דבר נוסף, לא תקלל חרש. מה הפירוש לא תקלל חרש? מה הבעיה? חרש לא שומע כלום. אתה הולך אחריו ברחוב, הוא לא שומע. תממה. הולך אחריו, אומר לו, בואי נהיה אהבן, תלך יותר מהר. הוא לא שומע. אז אתה וחבר שלך צוחקים.
אבל לא פגעת בו. מה קרה בעולם? איסור מהתורה. למה? בלי קשר אם הוא נפגע או לא החרש. עשית פה איסור. איזה איסור? אם אסור לקלל חרש, קל וחומר אדם ששומע. אבל מה הבעיה בזה שאתה מקלל חרש? יש הרבה שחושבים שהתורה היא באה להציל את החברה מהאדם הרשע. אבל יש עוד דבר שהתורה באה לעשות, להציל את האדם מעצמו. הבנתם? החוק החילוני פה בארץ, סוחרי סמים בצוהר, רוצחים בצוהר, זה כנס כספי, זה על תנאי, יש להם חוקים. למה עשו מערכת חוקים בבית המשפט החילוני? כדי להגן על החברה מפני הפושעים. התורה גם כן יש לה מערכת חוקים שקדמה למערכת החילונית, הרבה, בהרבה אלפי שנה. התורה היא באה להגן על החברה מן הפושע, אבל היא גם באה להגן על הפושע מעצמו. וברגע שהתורה אומרת לך אל תקלל חרש, זה באמת אתה לא עושה שום נזק, הוא לא שומע, הוא לא נפגע, לא כלום. אתה תתחיל לקלל אותו, אתה נהיה בן אדם מושחת. אנחנו כבר באים לחנך אותך מראש. זה לא רק מה אתה מזיק לחברה, גם מה אתה מזיק לעצמך אפילו. אפילו על עצמך, התורה באה להגן עליך מפני עצמך. לא סתם התורה אומרת כל מיני דברים מסוימים. ואנחנו כבר ספרנו 17 עבירות, לוי מהתורה, לו. בואו עכשיו נראה כמה מצוות עשה יש בזה. זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים בדרך בצאתכם ממצרים. מה השם עשה למרים? בודד אותה שבוע ימים. רק כיוון שהיא הייתה נביאה וצדיקה גדולה, כולם עמדו וחיכו לה. אם היא לא הייתה צדיקה, היו ממשיכים והיא הייתה נשארת למות איפה שהיא הייתה. היא לא הייתה יודעת איפה הם עוד שבוע. לא היה טלפון לווייני. משה, איפה אתם? תסתכלי ב-GPS. אנחנו ליד העץ הדקל השלישי בדרך דרומה. אין, הלכו, נגמר, לא תמצא אותם יותר. אבל כיוון שהיא הייתה, קודם כל צריכים לדעת שהיא דיברה בכוונה טובה. לטובת משה היא דיברה, לא לרעתו, לא היה לה כוונה ללכלך עליו. היא באה לדבר בעד אחיה. והשם בא ואמר לה ולאהרון, איך לא יראתם לדבר בעבדי משה? הם היו יכולים לענות להשם, מחילה כבודו? אתה הרי חוקר כליות ולב. מה, אתה לא יודע שאנחנו מתכוונים לטובה? אבל הם לא טיפשים. הם ידעו מה, השם יודע שהתכוונו לטובה, ועדיין נוזף בנו. סימן שגם זה עשו. שמו אותה שבוע בבידוד. אז עכשיו התורה אומרת, לפני שאתה בא לדבר לשון הרע, יש לך חיוב לזכור את מה שהשם עשה למרים. דבר נוסף, ואהבת לרעך כמוך. ברגע שאתה מדבר לשון הרע לבן אדם, אתה נכשל בואהבת לרעך כמוך. מיד, הנה יש לך עוד אחד. דבר נוסף, וכי ימוך אחיך ומטה ידו עמך והחזקת בו. יש לך חיוב להחזיק את אחיך, לא למוטט אותו. אתה צריך לעזור לו. לכן ברגע שאתה מביא איש את שמו, אנשים שרצים לעזור לו בורחים ממנו. כי אתה עשית לו שם רע. אז אלה שתכננו לתת לו הלוואות, לחתום עליו ערבות, כולם ברחו ממנו. ואז הוא התמוטט. נכשלת וכי ימוך אחיך ומטה ידו עמך והחזקת בו, ואתה גרמת שאלה שרצו להחזיק בו יפסיקו. אתה צריך לשלם על כל הסבל שיהיה לו ולאשתו ולילדים שלו ולנכדים ולנינים עד סוף כל הדורות. על משפט אחד. משפט אחד, אלפי שנה של איסורים. זה מה שלא יודעים פה. כותבים באינטרנט, רוצחים פה אנשים חופשי. חופשי! בלי שום... אני בכלל נדהם מהאכזריות. מאלה יש הרבה בורים ועמי ארצות, הם לא יודעים שכל הדברים האלה זה מהתורה, והם יתנו את הדין על הכל. על הכל. על כל ה-31 איסורים, כולל כל ההשלכות שיהיו לזה. זה הם לא יודעים, מי לימד אותם את הדברים האלה? למדו בבית ספר גורדון, למדו את הדברים האלה? מה למדו?
אבל אני רק מתפלא מהאכזריות. איזה פה מנובל, איזה כללות, איזה רשעות, איזה שנאה, איזה אכזריות. נורא והיום. נורא והיום. אתם שומעים? אתה משתגע, זה יכול להיות שאלה יהודים בכלל? איך הם כותבים כאלה דברים? שלא לדבר עכשיו כשמדברים נגד רבנים, זאת בכלל. זה עוד עניין, זה כבר מחמיר את הבעיה פי אלף. אני מדבר אפילו על סתם יהודי פשוט, שכותבים עליו והורגים אותו. מאיפה באה האכזריות הנוראית הזאת? אתם יודעים, משה רבנו באיזשהו שלב בחייו, הוא אמר, באמת מגיע לעם הזה כל המכות שהוא חוטף. משה בדור שלו, שהם היו פי מיליון יותר טובים מאיתנו, הוא כבר באיזשהו נקודה נשבר. אמר, עכשיו אני מבין, מגיע להם שיקבלו את כל מה שהשם עושה. תארו לכם, הוא היה חי בימינו, מה היה קורה. דבר נוסף, בצדק תשפוט עמיתך. מה שאתה אומר, זה לא משפט צדק. למה אתה אומר דברים שהם לא נכונים? בדקת את כל הפרטים? ישר קופץ. דיברת עם בן אדם, חקרת אותו, שאלת אותו, אומרים שאמרת ככה, וזלזלת, ופגעת, ואמרת על משה כך וכך. אני מברר איתך. זה נכון? תן לבן אדם לדבר. פתאום שתשמע את כל הסיפור, תגיד איזה מנובלים, החליפו שני מילים. שינו את כל המשמעות, תראה מה זה. אני היה לי מעשה כזה. היה לי לפני 18 שנה מעשה עם הרב משה מלכה הצדיק, זצ"ל, נפטר לפני שנתיים. היה לו פה ישיבה גדולה בבני ברק. איזה 7-8 חודשים בשנה הוא היה מסתובב בעולם, אוסף כסף שהילדים ילמדו בתלמוד תורה. היה מקריב את חייו, היה לו אמונה בהשם, אם יהיה לנו 10% מהאמונה שלו, אתם לא תכירו את החיים שלכם יותר, כמה הם השתפרו. אמונה, דבקות. אין חוכמות, אין חנופה, אין כלום. יום אחד, זה אחד שהיה לי איתו ככה מלחמה אידיאולוגית, הלך, שלח לו איזה שליח, סיפר לו כל מיני שקרים, פתאום אני מקבל טלפון, הייתי באמצע סמינר. באמצע סמינר, אני עומד להתחיל הרצאה. מתקשר אליי איזה גביר אחד עשיר, שהרב היה אצלו בבית, שעה ורבע נסיעה. מזרחי, תגיע לפה מהר. מה? הרב מלכה הצדיק יושב אצלי בסלון והוא רותח מזעם עליך. כדאי לך מהר לבוא, כי עד עכשיו אתה התעסקת עם הרשע הוא, אבל עכשיו אתה כבר מתעסק עם בן אדם שהוא צדיק יסוד עולם, זה כבר מסוכן. אמרתי לה, אני צריך להתחיל הרצאה. הוא אומר, תבטל את ההרצאה, אם אתה רוצה להישאר בחיים בעולם הזה. תבטל את ההרצאה. אמרתי לה, מארגנים, יש מקרה חירום, אני חייב לנסוע. לא, שמו מישהו אחר, דיבר במקומי. נסעתי בטיל, הגעתי לשם. והוא הצדיק הזה עד לאותו יום היה אוהב אותי אהבת נפש. תראו איך הוא, אין לו חנופה בכלל. יושבים, אוכלים, סעודות, מלאו המלכה, דברי תורה, הכל ברגע נגמר. כי הוא כבר היה, הוא שמע כבר צד אחד. איך שאני נכנסתי, איך שאני דיברתי, התחלתי לספר מה שהיה, הוא פתאום התחיל לחייך. הוא אומר, עכשיו הכל מובן. פתאום הוא הבין באמת את כל הסיפור. צ'יק שק עשה כמה בירורים, דבר עם ההוא, פתאום התבררה לו כל התמונה. הוא אומר, איזה נבל ההוא, איך הוא סילף את כל הסיפור. שומעים? בשנייה הכל התהפך. אבל תאר לך עכשיו שהוא לא היה קורא לי. מה היה קורה עכשיו? הוא היה מאמין לסיפור. זה מה שכתוב פה. בצדק, אתה לא יכול לדעת, אנשים רמאים, שקרנים, מוסיפים שקרים. כמה פעמים באה לי אישה להתלונן על בעלה, או באה להתלונן על אשתו, בהתחלה שהייתי חסר ניסיון, הסיפור נראה כל כך משכנע, איך היא בדמעות, רועדת כולה, ותיארה אותו, היטלר היה צדיק לידו, לפי הסיפור שלה. איזה הצגה, ברודוויי, ברודוויי מגיע לה להיות. ואז אתה כבר מגבש דעה נגדו, איזה נבל, קורא לעצמו דתי. ואז אתה מביא אותו, אתה שומע ממנו את הסיפור, אתה מקבל הלם. הכל הפוך! אני אומר לכם, שחקנים מברודוויי הם לא כאלה מוכשרים. פתאום הכל הפוך! פתאום התברר שהוא הקורבן, ופתאום מתחילים לברר את הראיות, הכל הפוך! או הפוך, לפעמים הוא מדבר נגד אשתו, בסוף כל מה שהוא אומר עליה זה בעצם הוא עושה.
כאלה פלאים, כמה שקר יש בעולם הזה. אי אפשר להאמין כזה. בצדק תשפוט עמיתך. עוד דבר, וכי ימוך אחיך ומתה ידו עמך, זה אמרנו כבר, והחזקת בו, טוב. ובו תדבק, יש מצווה להיות דבוק בהשם. ברגע שהתחלת לדבר לשון הרע, הדבקות התפרדה מיד. איך שאתה מתחיל לעשות כל עבירה דרך אגב, זה מיד שובר את ובו תדבק. אתה גם על זה נכשל, בלי להרגיש בכלל. ובו תדבק, מחייל להידבק תמיד. דרך אגב, ובו תדבק זה כולל גם תלמידי חכמים. כתוב, לאהבה את השם אלוקיך ולדבקה בו. הגמרא שואלת, איך אפשר להידבק בהשם? הרי הוא אש אוכלה. מי יכול להידבק בהשם? אומרת הגמרא, לרבות תלמידי חכמים. אלה שהם אנשי תורה, אנשי ספר, אתה נדבק בהם, נחשב שנדבקת בהשם. יש הרבה אנשים, הם בורים ועמי ארצות. לא לומדים תורה, לא יודעים הלכות, הם דת, מה שנקרא בארץ דתילונים. אבל יש להם מעלה אחת יפה וטובה, מכבדים תלמידי חכמים. הוא אדם מאוד מאוד פשוט. שום דבר הוא לא יודע. לא יודע אפילו להבין את הפרשה עם רש"י, כלום. אבל רואה חכם, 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 נשק לו את היד. אני, יש איזה מקום שאני נוסע באריזונה, יש איזה בוכרי אחד, הוא כל פעם רב מכות שם, שהוא זה שיקח אותי מהשדה תרופה. אין מציאות. אם אני אגיד לו, לא, הוא רוצה לאסוף אותי, מה זה הוא נפגע? אז אני כבר למדתי לקח אחרי הפעם הראשונה, אני אומר להם, רק את מיכאל לשאול לשלוח. אומרים, מה עכשיו נדבקת במיכאל? תן, הוא לא בעניין בכלל, הוא לא מהמארגנים, שום דבר. כשהוא בא, השדה תרופה שם ענק. יש לי מזוודה מלאה בדיסקים, שוקלת טון. הוא מרים את זה ככה, באוויר, אני אומר לו, מיכאל, יש לזה גלגלים. יש עכשיו הליכה של 10 דקות. מרים את זה ככה באוויר. אומר לי, מה? זה לא כבוד אם אני אקח את זה עם הגלגלים. אני אומר לו, מה זה שייך לכבוד עכשיו? אומר לי, תן לי לעשות את המצווה. איך הוא שמח, בא, פותח את האוטו, סדר את הכיסא, מה אתה צריך? פעם אחת אמרתי לו, נקרא לי החולצה, מהר עשה סיבוב? נוסע לקוסקו, יש שם חולצות יפות. הגענו לשם, מביא לי בקבוק וויסקי. כבוד הרב, תראה איזה וויסקי יש להם מבצע פה. קח לך 2 לניו יורק. זה אנשים פשוטים, שבשמיים יש להם זכות ענקית. מכבדים תלמידי חכמים. הרבה מהסורים, החלבים, סוד העושר שלהם, 2 דברים. אחד, הם מכבדים באמריקה מאוד את ההורים שלהם, לא זורקים אותם לאיזה בית אבות מפואר, יש להם מיליארדים. האבא קצת מתחיל לסלף, קצת חולה, זה, או האמא, מביאים אותם לבית, מביאים להם אחות, מטפלים בהם, כל המשפחה מסביב, עד שהם נפטרים בשיבה טובה, 10 שנים אפילו. אף פעם לא תשמע מתלוננים על האבא או על האמא, כבוד, עושים כבוד. אין כזה דבר שסורי יזרוק את אבא או אמא שלו בבית אבות, אני לא מדבר על בתי אבות פה עם עכברים הולכים. דבר איתכם, יש שם בתי אבות, מלון הילטון זה ג'ורה לעומת הבתי אבות שיש שם. תראה איזה פאר, איזה חדרים, איזה... הכל. לא, אין כזה דבר, אנחנו נדאג להורים. או על החכמים. רק בא אצלו חכם, אפילו חילוני הוא. חילוני! חכם, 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 כל 10 שניות, חכם, חכם. איזה כבוד לחכמים. ולהורים, כבוד לחכמים, כבוד להורים, סגולה לעשירות. דבר נוסף, כתוב, ומקדשי תיראו. מה זה שייך עכשיו למקדש? דיברת לשון על איזה מישהו, מה זה שייך? אדם חייב לנהוג כבוד בבית הכנסת, שדינו כמעט כמו בית המקדש. יש שם שכינה, המדבר לשון הרע, אם זה בתוך בית הכנסת, שזה דבר מאוד מצוי, תראה את הגפתן הזה, כל פעם הוא חייב להיות הראשון שקונה את זה. תשאיר גם משהו לנו, זה שתשאיר זה לא אומר שאתה צריך לעשות פה רושם, הנה לשון הרע, בלי להרגיש. תראה את החזן הזה, זה מעצבן זה עכשיו. מה עכשיו עושה לנו פה מוואלים, סלסולים? תן ללכת לחמים כבר. לשון הרע. תראה את הגבאי הזה, איזה מעצבן. למה הוא עושה ככה, ולמה זה, והוא פתח את החלון, זה לא אכפת לו, תראה מה הוא עושה.
בלי להרגיש, באת להתפלל 50 איסורים מהתורה בשנייה, כל שנייה, 50. עדיף היית יושב עד 12. מה היית אומרת בכלל? אחד כזה אשתו צריכה לשים לו כדור שינה בלילה שלפני בקידוש, שישן עד 4. למה? הולך לבית הכנסת, קודם כל מדבר. דבר שני לא מכבד. דבר שלישי מפטפט כל מיני לשון הרע. שלא לדבר שאלה שמדברים פוליטיקה גם. שמעת מי נבחר? ראש העיר הזה עוד 4 שנים. מה עכשיו זה שייך לתפילה קוראים בתורה עכשיו? מדבר על הגינה. נתן לנו איזה גינה ועובד עלינו. אני שומע דברים בבית הכנסת, מה אנשים מדברים? זה מקדשי תיראו. בעצם יוצא שאם עכשיו אתה רוצה לדבר לשון הרע על איזה מישהו, עכשיו אתה עומד בתוך בית הכנסת, שתי צעדים החוצה, ניצלת מאיסור אחד מהתורה. אמרת את זה פה, עוד איסור מהתורה. שני צעדים החוצה, פחות איסור אחד. קח אותו החוצה, דבר שם. אל תדבר בכלל. אבל אם כבר למה בתוך בית הכנסת? כבר בתוך בית הכנסת, עוד איסור הוספת לתי. כל איסור יעלה בדם. זה לא פשוט, רבותיי. איסורים האלה מדם, מדאורייתא, זה יותר גרוע מרצח. לשון הרע שקול. כגילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה ביחד. גילוי עריות, כמו שהיה עם אחותו. אדם היה עם אחותו, יש יותר שפל ממנו. גילוי עריות. שפיכות דמים, רוצח, ועובד אלילים, שתחרה לאלילים. כל השלוש ביחד, לשון הרע שווה לכל השלושה ביחד. גמרא מפורשת. פחד מוות. אני מקווה שאחרי הדרשה הזאת, כל מי שבא לפה וישמע את זה באינטרנט, לפחות אלה יפסיקו לדבר לשון הרע. אני מהם ועל המקפיל על הדבר הזה. אני לא איזה צדיק גדול. קושי שומר שבת, לפעמים בא בית כנסת, לפעמים לא, תפילין, זה בסדר, אני לא איזה חרדי עכשיו. לא. אבל אתה יכול לעבור כל חרדי מצוי ברחוב אם רק תקפיד בלשון הרע. כי זה דבר שהרבה חרדים נכשלים בו. אני פעם אחת הלכתי לאיזה בניין של חסידות מסוימת, שיש להם בניין ענק ככה כמו זה, פי 20. תחשבו איזה מקום גדול פה, תכפיל פי 20. ענק, מלא כיתות, מניינים, כל הבוקר, כל רבע שעה מניין, מניין, מניין. אלפים של אנשים, אימפריה. איפה שעומד השליח ציבור, יש איזה פלייר שם, יש שם את 5 הדיברות. מי שרוצה להיות שליח ציבור, צריך כובע. בסדר, כובע. לא מספיק כיפה, כובע. טוב, דבר שני, צריך את הגרטל הזה. אתם יודעים, החסידים יש להם את החוט הזה. מלבישים את זה על, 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 על הבטן. 2. צריך שיהיה לו זקן. 3. צריך להתפלל בעברה חסידית, פירוש שאומרים הוא, הוא צריך להגיד היא. בוריך היא, לא ברוך הוא. אם אתה מדבר ברוך הוא, אתה לא יכול להיות חזן. צריך להגיד בוריך היא. שומעים? אם לא, אל תחפש להיות אצלנו חזן. לך אצל המרוקאים, לך אצל הסורים, אל תבוא לפה. פה, בוריך היא. טוב, בסדר. ומה החמישי? צריך לבקש רשות מהגבאי. ויש סליחה, 6 דיברות. הדיברה השישית, שאתה לא יכול להיות שליח ציבור אם לא היית במקווה בבוקר. יש להם 6 הדיברות. ואני באתי לאיזה אחד תלמיד חכם שם, אמרתי לו, תראה איזה עולם של שקר אנחנו חיים. אומר לי, מה? אמרתי לו, בוא תסתכל, תראה, אתה רואה את הלוח הזה? אומר, כן. אמרתי לו, תראה, דיברה ראשונה, זקן. יש חיוב בתורה שיהיה זקן? אין שום חיוב. אסור לגלח בתער. צור שתער ברזל יחתוך את השורשים של הזקן. אבל אם סיפרת וזה, אין שום בעיה. התורה אומרת לא להשחית את הפאות זקנים, הכוונת השורשים. זה לא, זה לא, זה מותר מהתורה. טוב. דבר שני, מקווה. יש חיוב ללכת כל יום למקווה? אין שום חיוב. אפילו בזמנם עשו תקנת עזרה רק למי שנטמע מזרע. שהיה עם אשתו או משהו שיצא לו זרע, אז החמירו ללכת למקווה. ובסוף ביטלו את זה.
כי אנשים לא יכלו לעמוד בזה, זה לא כמו היום יש לך מכונית, אתה בא למקווה מדליק את האור, יש לך מקווה מחומם, מגבות חמות, היו הולכים לאיזה בור באדמה, נחשים, עקרבים, מכירים את הסיפור עם הבבא סאלי, שהיה מקווה במרוקו, אף אישה, כל אנשים פחדו ללכת, למה מצאו שם נחש ענק, הבבא סאלי אמר אוי ווי, כל הגברים הלכו עם אנשים שלהם בלי מקווה, ייצורי קרט פה, ירד למטה עם איזה מנורת נפט, תפס את הנחש, הביא אותו על, על הצוואר, העלה אותו וככה הסתובב, עוד בצעירותו, שיראו שהוציא את הנחש, ופרסמו בעיר, הצדיק הוציא את הנחש. למה? אמר מה זה? עכשיו גברים יהיו עם אנשים שלהם בלי מקווה, זה ייסורי קראת. ואישה בנידת תומתה לא תקרב לגלות ערוותה, כתוב. ומה כתוב על מי שעושה את זה? בן אדם עם אשתו בלי מקווה. מה כתוב? אחרי המחזור שלה, היא לא הלכה למקווה. מה כתוב? כתוב ונחרטו הנפשות האלה. שניהם נחרטים מעם ישראל לנצח נצחים. זה לא צחוק. מה זה? זה צחוק? איסורי קראת? יש 36 עבירות בתורה שהעונש עליהם קראת. כל שאר העבירות יש תרי"ג מצוות. בערך 400 מהם לא בתוקף. אין בית מקדש. מה שבתוקף יש כאלה פעם בשנה, פעם בשבע שנים, פעם בחמישים שנה, כל מיני דברים. אבל מה שבתוקף, מתוכם 36 זה איסורי קראת. כמו לחלל שבת, כל מיני דברים שאסורים, שכתוב ונחרטה הנפש. בקיצור, אז הוא הלך, הוא הוציא משם את הנחש. ואז כל העיר חזרה ללכת למקווה, כל הנשים. אז אמרתי לחסיד ההוא, תראה, מקווה אין שום חיוב מהתורה. אתה רוצה לחכות שבת, מעשה יפה מאוד. אתה רוצה ללכת כל יום, עוד יותר מעשה יפה. לא הלכת, אפשר לקרוא לך פושע? לא עשית שום עבירה. זה האמת, צריכים לדעת את האמת, מה חומרה, מה חיוב. יש שם בימינו הרבה סלפנים. גם כן, יש להם אג'נדה. הם רוצים להוריד את הכבוד של מישהו שהוא מצליח, אין להם מה להגיד עליו. מתחילים לדבר שטויות, אין לו זקן, אין לו זה, הוא לא היה במקווה, מה זה? זה לא חיובי מהתורה הזה. שומעים? אז אמרתי לו, החוט הזה, הגרטל, בכלל לא צריך את זה, כולם מסתובבים עם חגורה בימינו. לא צריך את זה, זה סתם איזה זכר למינת שהיה פעם, כי פעם היו לובשים גלימות. אז צריכים להבדיל בין הערווה לבין הלב. אבל היום אין את זה, כולם עם חגורה, אז גם זה לא צריך. כובע, לא צריך כובע. כל כיפה יש לה שני כיסויים, אחד בפנים, אחד שניים, זה כבר שני כיסויים. זה כבר חומרה, כיפה זה כבר חומרה. כובע זה חומרה שלישית כבר. אבל זה המינת שלהם, אין, בלי כובע אתה לא נחשב. אז בסדר, אז זה לא חיוב מהתורה, אין שום חיוב. אמרתי לו בסוף, אתה רואה, הדבר היחיד שפה אמת, זה לבקש רשות מהגבאי. לא תהיה גזלן, מה, אתה בא לכבוש לנו את העמדה? עברה חסידית, מה זה עברה חסידית? זה עברה בת 200 שנה סך הכל. איך דיברו כל עם ישראל 3,000 שנה קודם? בעברה חסידית? מה פתאום? תימנים מדברים עברה חסידית? לא. ליטאים מדברים עברה חסידית? לא. ספרדים מדברים עברה חסידית? לא. 90% מעם ישראל לא מדברים עברה חסידית. כולם לא בסדר? בגלל שאלה באו והמציאו שפה חדשה? זה גם כן לא נכון. אז כל אחד מתפלל בנוסח שלו, במפתח שלו, והשם מקבל את כולם. מה, מה? אין מה לעשות. זה עונש הגלות. שאחד מדבר ככה, ואחד ככה, והשני ככה, וכל אחד שלו מפתח שונה. זה עונש הגלות. אם השם יקפיד על עברה נכונה, אף אחד בעולם לא יוצא לידי חובה. כי אף אחד מאיתנו לא מדבר בדיוק כמו שמשה רבנו דיבר. לא יודעים. גם לא תימנים. הרב בן ציון אבא שאול הוכיח שגם אצל התימנים יש טעות. שהם אומרים, הוא כותב שם, הוא אומר, הם אומרים, יש ברכה שמברכים בשבע ברכות, על ידי חופה, התימנים אומרים וקידושין, חופה וקידושין. אומר הרב בן ציון אבא שאול, יש מחלוקת הפוסקים. אם אומרים חופה בקידושין, עם בית, או חופה וקידושין. יש מחלוקת, לא ברור מה המנהג הקדום. מה באמת הברכה שחזל תקנו? על ידי חופה, חופה זה דבר אחד, וקידושין זה עוד דבר, או על ידי חופה שהיא במעשה הקידושין. שזה משנה את משמעות הברכה. מחלוקת הפוסקים.
אומר הרב בן ציון אבא שאול, אם הדיבור המתאים היה לפני 2000 שנה כמו של התימנים, בחיים לא הייתה מתחילה כזו מחלוקת. כי יש הבדל גדול בין על ידי חופה בקידושין, או על ידי חופה וקידושין. זה בכלל לא קרוב. בחיים לא היו באים לידי טעות. מזה שאומרים חופה בקידושין, או חופה וקידושין, עם ו' או ב', התבלבלו, לא יודעים, סימן שזה לא ו', כמו שהם אומרים, זה טעות. אבל אצל כולם יש טעויות. זה הצער של הגלות, אין מה לעשות. אנחנו מושפעים מהשפה של הסביבה. תראו את היהודים האמריקאים. איך הרש שלהם נהייתה? רבי. רע. זה בטוח ככה משה לא דיבר. זה אולי רע כמו של המרוקאים, אולי זה רע כמו של האשכנזים, אבל זה בטוח לא רע. אז בסדר, אז מה? עכשיו אמריקאי שאומר הרבה. הרבה. אז מה? זה כבר אומר שהשם לא מבין מה הוא אומר. אין לדבר סוף. מי שיגיד הם לא טובים, הם לא טובים, בסוף אף אחד לא טוב. השם מקבל את כולם. גדולי הפוסקים פסקו, כל המבטאים, כל ההברות, כולם מתקבלים בשמיים. למה? אם לא, אין מה להתפלל בכלל. אין, מה אני מתפלל בכלל? זה העברה שלי בטוח לא כמו של משה. מה רואים מפה? זה מתקבל הכל. חסידי, לא חסידי, מתקבל הכל. בסוף אמרתי לו, אז תראה מה זה, הדבר היחיד פה שהוא אמת, זה לבקש רשות מהגבאי. ונגיד אחד התפלל ולא היה הגבאי שם, מה באמת הוא עשה? לא עשה שום, לא עשה ריבור ניסור מהתורה. אין גבאי פה, צריך להתפלל, לא? מישהו צריך להיות שליח ציבור. אמרו לו, תתפלל אתה. אני פעם הלכתי להתפלל אצל החסידים, 10:50 מניין אחרון. חצות לילה. היינו בדיוק 10 אנשים. אני ספרדי, היה שם תימני אחד ושמונה חסידים. זה מפתר מעניין אחרון, 10:50. אז כל אחד אומר לשני, ני, ני, ני זה נו. נו, נו, ני, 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 כולם, ני, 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 ני. אומר לי, ני, מה, אני עכשיו אתפלץ לחסידים? מה יש? לא יבינו אותי. פתאום מסתכלים על התימני, אומרים לו, ני? עד היום הם בוכים על הרגע הזה. אמר להם, ני? לא פרובלם, לקח תלית, תטף להם אחד בלילה, עושה להם כוונות עם התלית, עכשיו התחיל להתפלל, נוסח תימן, לא יודע, שמי, בלדי, התחיל להגיד מזמורים וזה, לק, תימן, החסידים רוצים למות, חשבו 10 דקות אצלם, צ'יק צ'ק מיירים, 10 דקות הולכים, 40 דקות, אחד בלילה, ואני לא יודע איפה להתחבא מהבושה, כי אני היחיד שקרוב אליו, ספרדי תימני. וכולם מסתכלים עליי, זה החבר שלך זה? הבנתם? בקיצור, אמרתי לו, תראה מה זה. 6 הדיברות, אף אחת מהם לא עבירה מהתורה. אבל אלה שעומדים פה במכונת קפה 3-4 שעות כל יום והם מדברים לשון מרע ורכילות בלי הפסקה, מזומנים להיות שליח ציבור. שהפה התמה שלהם לא מפסיק לרצוח אנשים. תראה איזה עולם השקר. זאת אומרת, יבוא איזה צדיק ליטאי, תלמיד חכם, ששומר על הפה, שומר על העיניים, אבל לא יודע לדבר כמו חסיד. ואין לו אולי את החוט הזה. ונגיד היום לא היה במקווה, לא נותנים לו להתפלל. אבל יבוא זה אותו אחד שכל היום עומד במכונת קפה, נו, שמעת מה קרה עם ההוא? שמעת מה הוא אמר? שמעת מה הרבי אמר על זה? עולם השקר. לפני שמסיימים, תשמעו רק נגמור את הרשימה. אז עוד עבירה הוא עובר, מפני שיבה תקום והדרת פני זקן. אדם שהוא תלמיד חכם, אפילו אם הוא לא זקן, בן 30, תלמיד חכם. אתה בן 80, הוא נכנס לחדר, אתה צריך לעמוד, לכבד אותו. אז מה שאתה יכול להיות הנכד שלו? אז מה? אתה מכבד את התורה, לא אותו. זה התורה שלו. אתה מכבד את השם, בזה שאתה עומד ומכבד את החכם, אתה מכבד את השם. אבל אם אדם זקן, מה זה זקן? גיל 70 ומעלה. 70 ומעלה. לפי הקבלה 60 ומעלה זה זקן. אולי לא בדורנו, אבל 70 ומעלה זה ההלכה. נכנס אדם בגיל 70 ומשהו, אתה צריך לעמוד. אפילו אם הוא בור ועם הארץ. הוא לא יודע שום דבר, לא תורה, לא כלום. אתה צריך לעמוד. שומעים? המדבר לשון הרע.
על תלמיד חכם או על זקן, יש לו חוץ מכל האיסורים שמנינו עוד אחד. כי עכשיו דיברת על זקן אחד שהוא בן 71, ודיברת על איזה חכם צעיר, נכשלת בעוד איסור שעל אדם רגיל בן 40 אין, בגלל שהוא בן 71, זאת אומרת, תראה איזה קטע. אתמול התחלת עם הלשון הרע, הוא היה בן 69, 11 חודש ו-30 יום. המשכת למחרת את הלשון הרע, נהיה לך עוד איסור, שלא היה לך אתמול. כי היום הוא נהיה, אופי שלי, הוא נהיה בן 70. דבר נוסף, יש חיוב וקידשתו. מה זה? כהנים. מי שדיבר לשון הרע על כהן, יש לו עוד איסור מאשר הוא דיבר על יהודי רגיל. כי על כהן יש מצווה לקדש אותו, לכבד אותו. דיברת על לשון הרע, עוד אחד הכניסו לך בתיק. קבל את אביך ואת אמך. ויש כאלה מדברים נגד ההורים שלהם. אל תתייחס, אבא שלי אדם עצבני. אל תתייחס למה שהוא אומר. הנה, לשון הרע דאורייתא. אמא שלי טיפוס עצלן, מה אני אגיד לך? נו. לשון הרע דאורייתא. כמו לאכול את כל הצלחות. לא לשכוח על הצלחות. ככה, הג'וק עם העיניים שלו ככה, והזה, והשרים, וכל הזוהמה שיש בצלחות. אמרת על אמא שלך היא עצלנית, היא אוהבת לדבר. היא פטפטנית, עשתה לי חור בראש. כל זה זה לשון הרע, חביבי. בלי לשים לב, אמא שלי אכפת לה שאני אמרתי שהיא אוהבת לדבר. זה לא משנה, אכפת לה, לא אכפת לה, זה לשון הרע. את השם אלוקיך תירא, חובה לירא מהשם. ברגע שאתה מדבר לשון הרע, אתה מצפצף עליו, אתה לא פוחד ממנו. ושיננתם לבניך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם, בשפתך, בביתך, אתה צריך לדבר בדברי תורה, לא דברים של חול ושל לשון הרע ושפיכות דמים. ודיברת דווקא בם, לא לדבר על דברים שאסור, מה שמותר. מדבר שקר תרחק. כשאתה מתחיל לספר סיפורים על אנשים, תמיד יהיה איזה שקר, שניים או ארבע. אז גם אתה כבר מערב בזה להגזמות, הוספת דברים, זה היה ארבע, עשית את זה שמונה. זה רק מחמיר את הסיפור. והלכת בדרכיו, שומעים? מצווה ללכת בדרכי השם ולהתנהג במידותיו אשר כולם הם רק לטוב. אין אצל השם רע, רק טוב. וזה האחרון, זה מספר 31. כמו שחזל אמרו, מהו רחום, אף אתה רחום, מהו חנון, אף אתה חנון. וכן בשאר המידות הטובות והתאורות. כן? רואים מכאן? למשל, כשנקבשה יריחו על ידי בני ישראל, אותו יום שבת היה, והוכרז חרם על שלל העיר. אסור לגעת שום דבר מהזהב, מהדברים של הגויים. נאסר לקחת את הרכוש שהוקדש לשמיים. אחר כך ראה יהושע שהם מפסידים במלחמה, חיילים מתים במלחמה, על העי. והקדוש ברוך הוא גילה ליהושע כי זה עונש על שמישהו אחד נגע בחרם. מישהו חמד, לקח לעצמו קצת, שומעים? יהושע שאל מהקדוש ברוך הוא, איך אני ידע מי זה החוטא? אמר לו השם, וכי דלתור אני לך, מה אני נראה לך מלשן? שמעתם כזה דבר? אנשים מתים, מתים, מתים במלחמה, יהודים. השם אומר לו, תדע, זה בגלל שמישהו נגע בחרם. תראו מה זה כל ישראל ערבים זה לזה. כמובן שמי שמת היה נגדו כנראה חטאים אחרים שהגיע לו למות, דווקא הוא מת ולא השני. אבל מה גרם עכשיו למידת הדין להכות בחיילים ולא עוד שנה? זה בגלל שאחד מעל בחרם ומשה, וזה פיקוח נפש גמור, פיקוח נפש, מה זה? אומר לה השם, אז תגיד לי מי זה, שמה אני לך נתן לו עונש שלא ימשיכו למות. אומר לו, ומה אני נראה לך מלשן? תטיל גורל, אני כבר דרך הגורל יענה לך, הוא רצה ללמד אותו מוסר. תטיל גורל ותמצא את החוטא. זה מופיע בספר יהושע פרק ז' ובמגמרא במסכת סנהדרין עמוד י' א'. ללמדנו כמה שונא הקדוש ברוך הוא לשון הרע. כל המדבר לשון הרע סוטה מדרכי השם. ועובר על המצווה הזאת של והלכת בדרכיו. סיימנו פחות או יותר את כל הרשימה.
אנחנו עכשיו נכנסים לתקופת השובבים. מה זה שובבים? יש פרשות בתורה, זה מתחיל משמות, ועובר את כל השש פרשות, זה ראשי תיבות שובבים. זה זמן שמסוגל לתיקון הברית. אחד הבעיות הקשות ביותר בדור הזה, שנובע גם מהמתירנות, מהאינטרנט, מכל מיני יוטובים, מכל מיני סרטים, טלפונים לא כשרים, שרק מוסיפים אש למדורה, זה שאנשים נכשלים מאוד בפגם הברית. דהיינו, עבירות מין, זרע לבטלה, כל מיני דברים כאלה. אחד הבעיות שאנשים לומדים על פגם הברית והם רואים איזה עונשים קשים יש על זה, אז אחרי שהם נכשלים בזה, בגלל שהם ראו דברים שאסור לראות, והיצר הרע חימם אותם, ואז הם נכשלו בהוצאת זרע, אז מה שקורה, הם נכנסים לדיכאון ולמרה שחורה. כיוון שלאנשים האלה יש עירת שמיים, אפילו שהם נכשלו באבון גדול, אבל הם עושים הרבה דברים חיובי, שומרים, לומדים, עושים חסד, יש להם עירת שמיים. גם אדם ירא שמיים לפעמים חוטא, זה שהוא חטא פה ושם, זה לא אומר שאין לו עירת שמיים. היום ישר, אין לו עירת שמיים. רשע, מה רשע? הוא עושה 98% כמו שצריך, הוא נכשל ב2%, מה אין לו עירת שמיים? אז למה הוא עושה 98%? הוא מתפלל בנץ, הוא רץ לתת ארגזים של תומכי שבת לעניים, הוא שומר שבת, הוא נשמר בלשון הרע, הוא מברך, הוא מקפיא בכשרות, הוא לומד תורה כל יום. אז פה ושם הוא נכשל, הסתכל על איזה בחורה או יצא לו זרע לבטלה בגלל מראות אסורים. זה לא אומר שאין לו עירת שמיים. אי אפשר עכשיו לשים על בן אדם איקס לגמרי. אם הוא בשיטה רשע, מחלל שבת רגיל, כל שבוע, זה רשע גמור. גמור. האבון שלו יותר גרוע מרצח. ואין לו חלק לעולם הבא. הנפש שלו, הנשמה שלו נקרטת לעד ולעולמי עולמים. זה לא צחוק. אבל זה אדם שהוא בשיטה חוטא. כל הזמן, קבוע, לא אכפת לו מכלום. אבל אחד שפה נכשל פעם, פעם שם, בטעות אפילו חלל שבת בטעות. כל מיני דברים כאלה. אי אפשר עכשיו לבוא לשים עליו איקס. אז ממילא, אחד הדברים היותר מסוכנים, זה שאנשים שחוטאים בברית, בדרך כלל אם יש להם עירת שמיים, אין להם עירת שמיים, לא מזיז להם. אולי יש להם איזו צביטה קטנה בלב, ועוברים לשגרה. שום דבר. אבל מי שיש לו עירת שמיים, כואב לו מאוד הלב. לפעמים יום, יומיים, שלוש, הוא חושב על זה הרבה, איך עשיתי את זה, יום. הוא עכשיו בא לתפילה, הוא לא מתפלל. מה, אני כזה רשע כמוני מתפלל עכשיו, מה, אני צבוע? מה עשיתי לפני שעתיים עכשיו, אבון כזה גדול? עכשיו אני אבוא וידבר עם השם, בכלל יתייחס אליי. ותדעו לכם שזה עצת השטן, עצת היצר הרע. קודם כל הוא מחטיא אותך באבון גדול, ומיד מכניס לך מרה שחורה, דיכאון. כי הוא יודע שאם תיכנס לעצבות, הוא הרג אותך לגמרי. אתה לא יכול ללמוד תורה, אתה לא יכול לעשות שום דבר, אתה ככה, יש כאלה בישיבות גם. פתאום הוא כל היום שוכף במיטה, לא בא ללמוד. יום של לימוד תורה, 600,000 מצוות ביום, החפץ חיים עשה חשבון. עכשיו אדם נכשל וזרע לבטלה, הוא לא רוצה עכשיו לבוא לי כל היום, לא לתפילה, לא להדיח תפילי, לא להתעטף בטלי. 600,000 מצוות של לימוד, מנחה וערבית, קריאת שמע, הכל הלך. עכשיו, אם היה הולך ועושה את כל המצוות האלה ולומד והכל, לאט לאט הוא היה מתאושש גם. אז הוא לא היה מפסיד, אז היה לו רק את האבון הזה, והיה עושה עליו תשובה, והיה נמחל לסוף. יש בדור שלנו אנשים מקובלים למיניהם, שהם ברמות גבוהות. הם לא ברמה שמתאימה לדור הזה. כלומר, הם מבודדים, הם יושבים, עושים כל מיני תיקונים, קבלה. לא חלילה שזה לא אמת, זה דברים שכתובים בספרי הקבלה. אבל זה לא שייך לנוער פה, לצעירים שהם לא שומרים בקושי מצוות. העיניים שלהם כל היום במקומות שאסור, נותנים להם לעשות כל מיני תיקונים, ולפעמים גם זה עולה הרבה כסף. אני אומר לכם, אין מה לעשות שום תיקונים, כלום. צריך להתחזק ביראת שמיים, לשמוע הרבה דיסקים של מוסר, בזמן שאתה באוטו, כל מיני מקומות, להשתדל מאוד לשמור על העיניים. מי שכבר נכשל, טוב שילך למקווה אם הוא יכול, או בקיץ באמצע הלילה יכול ללכת לאגם או לים, לא יודע, לטבול שם, כן?
להתנקות מהטומאה של האבון, וכדאי שאדם שיודע שמדי פעם הוא נכשל, ייתן לעצמו כנס. כל פעם שהוא ייקשל, נגיד, אני יודע מה, יום עבודה שלו, נגיד הוא מרוויח 200 שקלים ביום, זה הרבה, יום עבודה 10 שעות הוא עבד. כל פעם שהוא נכשל, יקנוס את עצמו לצדקה, או בבית הכנסת, או בישיבה, ואז כשאדם עולה לו האבון הרבה כסף, הוא מוותר. גם אם אדם עכשיו עומד לאכול סטייק, סטייק עסיסי הוא גובע ברב, אומרים לו, תדע אדוני, הסטייק הזה פה במסעדה עולה 400 שקלים. מה? חתיכת בשר 400 שקלים? זה המחיר, זה מסעדה יוקרתית. טוב, טוב, עזבו, לא רוצה סטייק, תן לי ללכת לקנות איזו נקניקייה פה, 25 שקל, לא יודע. פעם איזה בוחרי אחד במיאמי, יצאנו מבית הכנסת, אז היה לו עוד קוקו, היום הוא כבר חזר לגמרי בתשובה. אז אנחנו יוצאים מבית הכנסת, הולכים במיאמי, ואני עכשיו רואה 20 רולס רויסים עומדים בשורה, בנטלי, רולס רויס, כל מיני נהגים. אני מסתכל, רואה שם איזה מסעדה, מועדון, אני אומר להם, מה זה פה? שכולם אומר, זה מסעדה של כל השחקנים וכל המפורסמים וזה. אז הבוחרי הזה אומר לי, אתה רוצה לשמוע מה קרה לי פה? פעם יצאתי עם איזו בחורה, היה לי שידוך. אז אני מכיר את המסעדה הזאת, אמרתי, בטח זה מקום יפה, אם יש כאן כאלה אנשים, יאללה, איך אומרים? נעשה רושם טוב. נכנסתי, קבעתי עם הבחורה בפנים, יושב שם, אנחנו מתיישבים, מביאים לנו תפריט כזה של ינות. לחוד מהתפריט. אני מסתכל בתפריט, מה אני רואה? היין הכי זול, כמה היה עולה? בקבוק יין הכי זול. 20,000 דולר. בקבוק יין. התחילו לי הידיים לראות. עכשיו הוא יושב עם הבחורה, מה עכשיו הוא יגיד לה, בואי נעשה, יקר פה, וזה לא נעים, עד השידוך הראשון, שיראה שאתה קמצן. הוא כבר עמד לקחת משכנתה על הבקבוק יין. מזלו שזו הייתה אישה קשרה, אומרת לו, בואי נעשה, המחירים פה זה טירוף, איך באנו לפה? הוא אומר, כן, בטעות, זה לא בליגה שלנו. עשו מזה בדיחה, הלכו לאכול פיצה באיזשהו מקום. ניצא על המסכן הזה. גם לא התחתן איתה, אבל זו מילא, היה משקיע ב-$20,000, היה יוצא מזה זיווג. בקיצור, השטן הוא אלוף. הוא קודם כל מחטיא אותך, אחר כך מביא לך מראה שחורה, דיכאון, ואז גומר אותך לגמרי. לא להישבר, לא לערוץ לכל מיני תיקונים, זה לא ברמה של האנשים. צריך ללמוד הרבה תורה. תורה זה תיקון, הזרע הוא נוצר במוח. כשאדם פוגם, כשהוא לומד תורה בעיון, במיוחד גמרות קשות, הוא שובר את הראש, זה עוזר לו מאוד. זה תיקון מצוין. ווידועים, שהוא מתוודא בתפילה, מבקש סליחה מהשם, עובד על עצמו, אבל אני אומר לכם, השורש של העבירה זה העיניים. העיניים מתחילות לראות, ואז הלב חומד, ואז כבר מאוחר מדי. חוכמה היא לא להתמקד בנשים. אפילו שאתה מסתכל, יושבות לפניך נשים, לא יודע, במסעדה, לא יודע איפה. לא להתמקד, אף פעם לא להתמקד על פרצופים של נשים. שום דבר, לא על הגוף, לא... הכל כזה מעופל. יש שם אנשים, אז מה, לא מסתכל, לא מתבייד. רגע שאתה, את הזום של העין שלך, מתבייד, פה כבר נחשבת דאורייתא. הלכת ברחוב, הרמת את הראש, ראית בחורה לא צנועה, השנייה הראשונה זה לא עבירה. השנייה הראשונה, אפילו שראית אותה במלא, לא עבירה. הסרת לרגע את העיניים, הסתכלת עוד פעם, זה כבר מתחיל כל שנייה איסור מהתורה. הראשון היה אונס. הסתכלת ונשארת עם המבט תקוע, השנייה הראשונה שראית לא עבירה. מהשנייה, השנייה והלאה, כל שנייה זה עבירה מהתורה. וזה גם הוליך לכל מיני דברים. ואנשים שגם כן היו שותפות באבון הזה של דגם הבריאה, גם הם צריכות תיקון. צריכות לעשות תשובה מעומק הלב. קודם כל, איך אישה עושה תשובה על דברים כאלה? מתלבשת צנוע, סמלות, חציות רחבות, הכל מכוסה, המרפקים, פה שום דבר לא מתחת לגרון חשוף, צמוד, לא דברים שכתוב עליו. הולכת ברחוב, על החולצה שלה כתוב, I love New York. כל אמיגו ברחוב, אוטומטית שהולך,
She loves New York. זה לא... זה מושך את העין, כתבים, סיכות, פרח באוזן, עקבים, מגדלי התאומים. הרעש, ישר הוא מסתובב. יש כללים בצניעות. צריכים לקרוא, בנות ישראל, לספרים על צניעות. אישה זה לא רק הלבוש, זה גם ההתנהגות. שהיא באה למקום פומבי, שיש הרבה אנשים, יש כאלה נשים צעקניות. משה! איפה שמת את היין? 700 גברים מסתכלים עליהם. אישה כשרה בת ישראל, דברת בקול נמוך, לא מתבלטת. מה זה, טווס בגן חיות? מה את? פותחת את הנוצות עכשיו, שכולם יסתכלו. זה לא שייך. אני פעם הזמין אותי לדבר בכנס של אסיפת תרומות למוזיאון השואה. בוושינגטון, עשו מוזיאון שואה מפואר, גדול. ומי שמימן את כל האירוע, הספונסר העיקרי, זה זוג מיליארדרים שהמטפלת של הילדים שלהם, מההרצאות שלי חזרה בתשובה. היא מטפלת בילדים שלהם, משפחה יהודית, הם נתנו 100 מיליון דולר תרומה לישיבה יוניברסיטי. תארו לכם איזה עשירים הם. תרומה, בצ'ק אחד. 100 מיליון דולר תרומה. נתנו לאיזה בית ספר אחר, 40 מיליון דולר תרומה. אנשים טייקונים, יש להם את חברת הכימיקלים הכי גדולה בעולם, 11 מיליארד דולר בשנה ביזנס. שומעים? אז הם עשו את האירוע, אמרו שמי שיבוא וידבר, הזמינו כמה דוברים, אז הזמינו גם אותי. אז אני באתי לשם, זה במלון מפואר במנהטן, אז אני כבר את הנהג שלהם הכרתי, כי לפעמים הוא היה מביא בגדים בשביל העניים, הם קונים בגדים, הם לא לובשים אותם בכלל. עוד התג מגיר, המחיר עוד נשאר על זה. $1,000 ג'קט, $500 סמלה, $800 נעליים, בחורי ישיבה אצלנו אין להם מה לאכול, האישה של האברך מתלבשת $5,000 בגדים. למה? אלה מרוב הסטייה שלהם, שמשעמם להם כל יום קונים, לא לובשים, שולחים. חלק מזה צנוע, ברוך השם, האברכים מקבלים חולצה שעולה יותר מהמשכורת שנתית שלו. זה העולם, עולם הזה. קיצור, אני בא, אני רואה את הנהג יושב שם, יש להם כזה ג'יפ לימוזינה כזו. אני מדבר איתו, הוא פורטוגי, פה מפורטוגל. מה נשמע, מה שלומך וזה? עכשיו, אני לא נעים לי לעלות לבד. מקום כזה, זה. אז אני, בראש שלי, שהוא יעלה איתי פחות בושות. אז אני אומר לו, בוא נעלה ביחד, לא? אומר לי, לא, אני צריך לעמוד פה ליד האוטו, שלא יגררו את האוטו. אז אני אומר לו, מה, כל הערב אתה תעמוד פה? אומר, מה, אז למה אתה לא מכנה את האוטו בחניון? אני אומר לו. מה הוא אומר לי? לא, אומר לי, כל המלתחה של הגברת באוטו. אני אומר לו, איזה מלתחה? אומר לי, הסמלה שהיא מחליפה עוד שעה, זה מוכן. הסמלה שהיא תלבש עוד שעתיים. קיצור, בערב אחד היא מחליפה 3 הופעות. ברוב שאימום, אין להם מה לעשות. והוא עכשיו צריך לחכות, לשמור על עוד, שהיא תרד לתוך האוטו, יש לה שם מלתחה. בתוך האוטו. הבנתם מה הולך פה בעולם הבלוף? נשים, אסור להם לעשות דברים שיגרמו לעולם להסתכל עליהם. דרך אגב, גם אם אישה מתלבשת לא צנוע, פרובוקטי, ונשים יהודיות מסתכלות עליה, היא גם כן נכשלת. באיזה אבון? באיזה אבון היא נכשלת? חילול השם, שעכשיו הדתייה מסתכלת איך היא מתלבשת ואומרת, תראה איזה ביזיון. זה חילול השם. היא נכשלת בזה, אפילו שהיא חילונית. היא נכשלת, בחילון מה, חילונים פטורים מהעבירות? כל עבירה שיש בתורה, חילוני הכי רחוק, אחראי עליה ויקבל על זה עונש. מה השאלה בכלל? שאלו שאלה על דוד בן גוריון, ראש הממשלה הראשון שהיה כאן, שהוא היה קומוניסט בהשקפה שלו, לא היה דתי. אז שאלו, כתוב 3 עניינים שואלים את האדם ביום הדין. אדם שנפטר, מה השאלה הראשונה בשמיים? האם קבעת עיתים לתורה? שאלה שנייה, האם נסעת ונתת באמונה? היית ישר בביזנס, במסחר? עם לקוחות, עם חברים, שילמת בזמן, לא תכמנת, אתה בן אדם ישר או לא? זו שאלה שנייה. שאלה שלישית, האם ציפית לישועה?
האם חיית בהכרה כל יונו, מתי כבר יבוא משיח ויהיה תיקון לעולם הזה? כמו שאנחנו אומרים בתפילה, לתקן עולם במלכות שדי. לא שיהיה לנו הקלה ממוחמד ומחבריו. לא. שיהיה תיקון לעולם, זה רצון השם, לא בקשר אלינו בכלל. זה תיקון לעולם, אז אנחנו נחזור לעולם במדרגת אדם הראשון לפני החטא. שלוש שאלות ראשונות, שאלה שלישית, האם ציפית לישוע? שאל איזה תלמיד ישיבה, את אחד הרבנים בירושלים, סליחה כבוד הרב, זה נוגע לנו החרדים, האם קבעת עתים לתורה? זה שייך. האם ציפית לישוע? האם נסעת ונתת? זה שאלות לחרדים. אחד כמו בן גוריון, ישאלו אותו למה לא קבעת עתים לתורה? שישאלו אותו למה אמרת לרבין לירות על אלטלנה, שהרגו 16 יהודים מסכנים שבאו באונייה שבועות עד שהגיעו לחוף הים פה, הגיעו והם בשביל למצוא חן בעיני הבריטים, לא להסתכסך איתם, פתח באש, כמו שכתוב בספר שלו, שהוא היה שגריר בוושינגטון, רבי, אין לי שום חרטה, הזקן נתן פקודה, ואני הייתי המפקד בשטח, וירינו. 16 מסכנים נרצחו על ידי כוחותינו. זה שישאלו אותו, מה הם שואלים אותו אם קבעת הייתי מהתורה? שישאלו אותו, איך נתת פקודה ליהודים לראות על יהודים שבאו באונייה? הסיפור של אלטלנה המפורסם. אמר לו הרב, זה בדיוק הנקודה. אם הוא היה קובע עיתים לתורה כל החיים שלו, הוא בחיים לא היה יכול להגיד למפקד בשטח, תראה על יהודים מסכנים שבאו, בשביל למצוא חן בעיני הגויים. בחיים! יש רב שהיה מתיר כזה דבר, מישהו שהיה לומד תורה, תראה. מסיבות פוליטיות, תראה על יהודים, תהרוג אותם. מי היה מתיר כזה דבר? אלא מה? מכאן אתה רואה שמי שקובע עיתים לתורה ומקושר לתורה יום יום, זה כבר מציל אותו מ-90% משאר הבעיות. הוא בעל יותר טוב, שלום בית, מכבד את אשתו, אבא יותר טוב, איש עסקים יותר ישר, פועל יותר נאמן, פועל יותר ישר, יש לו הכרת הטוב, מסתפק במועט, כל מה שיש לו אומר תודה, קיבל סתירה גם כן אומר תודה, אני יודע מגיע לי יותר. בן אדם אחר לגמרי ממה שהוא היה. אין, איפה, מה יש להשוות בכלל? אדם עם תורה ואדם בלי תורה יש מה להשוות? אני אסיים בסיפור ואני אספר לכם. אז התחלתי להגיד, תקופת השובבים עכשיו, חודש וחצי, הזדמנות לתיקון הברית. מי שיש לו גם הזדמנות להיות סנדק, זה טוב. סנדק בתקופת השובבים זה עוד יותר סגולה לתיקון הברית. אבל הכי חשוב זה להתבייש בעבירות, להתחרט, לא לחזור אחריהם, לעשות וידועים כל יום בתפילה, לשמור על העיניים, ללמוד תורה בעיון, יעבור יום כיפור, 2, 3, 4, 5, 10, תלוי לפי רמת העבירות, בסוף יחופר לך. ולא לרוץ אחרי הוקוס פוקוס, לתת לאיזה מקובל או מקופל, לתת לו עכשיו קצת כסף, יעשה הוקוס פוקוס, ומחר אתה בסדר. אין כזה דבר. אי אפשר לעשות תשובה בלי עמל, אין הוקוס פוקוס. אין מה ללכת לבבות, ואין מה ללכת לעמוד בכזה, ואני אתן לו צ'ק, אז הכל יהיה בסדר. זה הבל הבלים. אתה חייב לעשות תשובה מן היסוד. מה אתה חושב? אתה תיתן כסף, ילחצו בשמיים על כפתור והכל נמחק? יחשב לך צדקה אם זה הלך למקום טוב, וזהו. זה לא יפתור לך את הבעיות שיש לך עכשיו בתיקון הברית. זה חייבים לתקן, זה מתמא את כל הנשמה של הבן אדם. סיימנו עם זה, אני רק אספר לכם מה כוח התורה. כוח התורה. אני כבר סיפרתי את הסיפור הזה איזה 4-5 פעמים בשנים האחרונות, אבל זה שווה לשמוע את זה. יום אחד אני מדבר בברוקלין, הייתי שם נותן שיעורים כל יום רביעי, כל יום רביעי הייתי מדבר מ-9 בערב עד הבוקר. אחד בלילה עוד אנשים היו חוזרים מבילויים במנהטן, מגיעים לשיעור. אנשים הלכו כבר, 12, 12:30, התעייפו, כבר 4 שעות שומעים, מ-9. פתאום עוד משלחת נכנסת. יאללה, השיעור חזר לחיים. ואח, עד הבוקר. ויום אחד אני רואה איזה 2. אחד מלא שרירים ומלא קעקועים, וכל הפרצוף שלו חתכים וצלקות.
מפחיד רצח, כולו קעקועים. אבל בן אדם ברזל! לא יודע, הוא היה... הוא אמנם היה קרוב ל-60 אז, אבל הוא היה נראה הרבה יותר צעיר, כי הוא היה מאוד מאוד חטוב בשרירים וזה. ועוד איזה אחד בלונדיני כזה, גם כן 50 ומשהו אז הוא היה. אחרי השיעור, בא לי אותו אחד עם החתכים, עם הקעקועים, אומר לי, אני רוצה ציצית. יש לנו דרך אגב פה ציציות, מי שרוצה בחינם ציצית, שיבוא איתנו לאוטו ויקבל. בתנאי שהוא מבטיח לשים אותו, זה כל שנייה מצווה ציצית. זה גם שומר מאבונות, אדם בא לעשות עבירה עם בחורה, רואה את הציצית, זה מזכיר לו. זה נבייש אותו, מה, אני אלך עם ציצית לעשות עבירות? שומר על האדם. בקיצור, אז מה שקרה, הוא בא אליי, אומר לי, אני מוכן לשים ציצית. והוא מספר לי עכשיו, אומר לי, אתה מכיר אותי? אני אומר לו, לא, הוא אומר לי, אני היה עליי כל שבוע כתבות בעולם הזה. יש עיתון של כל העבריינים, הרוצחים שהיו פה במדינה, עשו עליהם עיתון מיוחד. כל שבוע על המאפיונרים שהיו אז בארץ. לא יודע, העיתון הזה הלך לעולמו, יחד עם הרבה מאפיונרים. שומעים? אומר לי, מה, אתה לא מכיר אותי? אני כל שבוע הייתי שם. לא, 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 לא מכיר. קיצור, מספר לי שהוא היה ככה, ראש הכנופיות של סמים, היינו שודדים אוניות בים. שודדים אוניות של גנרטורים, טלוויזיות, כנופיה, באים עם איזה סירה, שודדים את כל האונייה, זורקים את האנשים לסירה, תברחו מפה, גונבים את האונייה למקום אחר, מיליונים של... ככה הוא מספר לי עכשיו. בסוף, הוא אומר לי, הוא גם רוצה ציצית, אבל תזהר לו לתת לו ציצית. הוא אומר לי, שלא תיתן לו ציצית. אומר לו, למה לא? אומר לי, זה בן אדם, אין לי לא נשמה זה, אל תיתן לו ציצי זה. אז אני אומר לו, למה? כל אדם יכול לחזור בתשובה. אז מה הוא אומר לי? הוא אומר לי, בוא אני אספר לך סיפור. קודם כל הוא מראה לי איזה מסעית מהחלון. אומר לי, אתה רואה את המסעית שם? אני הייתי שבוע הולך ככה על ארבע עם קוקאין על הזה, על השולחן. ככה הייתי. היה לי הרמות, היה לי זה טוב. מספר לי את כל קורות חייו, השם ירחם. אני כבר מהסיפורים שלו התחלתי לראות. שבטעות אני לא אעצבן אותו, שבטעות אני סובב את הפנים בזמן שהוא מדבר. בסוף הוא אומר לי, אנחנו הלכנו לחסל איזה מישהו. שם לו כובע, עולים למעלה בווילה, יש לנו מפה איפה החדר של הבן אדם. איך שאנחנו הולכים במסדרון, יצא לנו ילד. הוא ספר לי את הסיפור, יצא ילד. איך שראיתי את הילד, אמרתי, איך אין מציאות שעכשיו אני אראה ליד הילד, אראה באבא שלו. פתאום אבא יצא. אני לא, היד שלי לא זזה, הילד פה אומר לך אני יכול, לא יכולתי לראות. זה סכום גדול של כסף. זה אין לו כלום זה, טה-טה-טה-טה-טה, הוריד אותו ליד הילד. זה אתה רוצה לשים לו ציצית, הוא מתחמם. אמרתי לו, אתה רואה את ההוא שמה? עכשיו אני כולי משחק אותה קשוח. אני כבר כמעט מתעלף מהסיפור. אבל אני אומר, רציתי להבהיר לו נקודה, אמרתי לו, אתה רואה? הוא אומר, נראה לו איזה נבח אחד כזה. אומר לי, אתה רואה את ההוא? הוא יותר גרוע ממנו. אומר לי, מה? זה? הנחנח הזה? מה יש בו? אמרתי לו, זה מחלל שבת. הוא הסתכל עליי, אני משוגע לגמרי. אמרתי לו, בתורה כתוב, מחלל שבת, העונש שלו יותר חמור מרוצח. אחרי שהוא עיכל, אבל תזהר לו לשים לו ציצי. בקיצור, הוא התחיל להיות איתי בקשר. ועד לעד קירבנו אותו. הבן אדם עזב הכל, עזב את כל הפשע, עזב הכל. שם כיפה גדולה על הראש, ציצית, התחיל ללכת לבית כנסת בברוקלין. 4 בבוקר הוא כבר במקווה, הוא במניין הראשון. הוא לוי גם, נותנים לו עליית לוי כל פעם, שני וחמישי. כל ברוקלין מדברים, שמעתם מי חזר בתשובה. פושע הכי גדול בתולדות בדור החדש. הבן אדם חזר בתשובה, יום אחד מתלבן לו אחד מהמשפחה הזאת של זה שחיסלו אותו, אלפרון, מתלבן לו, אומר לו, הוא מתלבן לו, אומר לו, תשמע, ה-17,000 דולר שאתם חייבים לי, הוא אומר לו, אל תביא לי את הכסף, לא רוצה אותו. אני שומע את העבריין מספר אחד פה במדינה, משקשק בטלפון, מתחיל לפקוד, לא, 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 תן לי עד שעה 4 כסף אצלך.
לא רוצה את הכסף. לא, תאמין לי, אני עכשיו עושה טלפון, מביאים לך עכשיו את הכסף על המקום. הוא כבר חשב, זהו, הוציא עליו כיסוי. אחרי כל הוויכוח, אומר לו, לא רוצה את הכסף, זה כסף, אין בו ברכה, אני חזרתי בתשובה. נהיה שקט בקו, מה? אתה חזרת בתשובה? חזר בתשובה. שומר שבת. איזה סיפורים הוא סיפר. הוא בא אליי לסוכה, כל השכונה חסידים. רק ראו אותו עם הצלקות והקעקועים, ויש לו קול חזק. כל החסידים מתחבים, מסתכלים, לא מאמינים, מה זה עושה פה בשכונה הזה? ויש לו קול חזק, יושב בסוכה, כל הסוכות שליד, כולם שומעים אותו. ואני אומר, אללה יזרקו אותי פה מהשכונה. אבל חזר בתשובה, אם אחד כזה יכול לחזור בתשובה, מה עוד יש, איזה תירוצים יש, למי יש פה תירוצים? חזר בתשובה, סבל איסורים גם, בריאות, שיניים, דברים, לא רצה לגעת, חזר בתשובה, איך הוא המתלהב, קורא בפרשות השבוע. תראו מה זה יהודי, אפילו שהוא בשפל הכי גדול, עוד יכול לצאת מאפלה לאורה. אין בזה גבול. אתה אומר, זה בטוח, אין סיכוי שיחזור בתשובה. אני זכיתי להחזיר את הבעל ואישה שהקימו את מפלגת שינוי. הקימו את מפלגת שינוי והביאו את תומי לפיד. ראו שהם לא מתקדמים. אמרו, צריכים איזה מישהו שונא דת רציני. הביאו אותו למפלגה, ואז הם קיבלו 15 מנדטים. איך הם באו לשיעור שלי? הם באו לניחום אבלים. מישהו ישב שבעה, אחת ישבה שבעה על אבא שלה. בניו ג'רזי, אז הם בשכונה, באו לנחם אבלים, הזמינו אותי לדבר שם. אני דיברתי על היהדות, על שאר הדתות, היה שם איזה אחד, ישראלי עם קוקו, דקת אור. אני הייתי מדבר על ההבדל בין יהדות לשאר הדתות, אסלאם, נצרות, כל הבלוף של העולם. והישראלי הזה היה אומר לי, תחליף נושא. יושב פה, תחליף נושא. ואני אמרת, מה, הוא יגיד לי מה לדבר זה? אני אראה לו, דבר ומדבר. תחליף נושא, אמרתי לך. עכשיו, אני לא מבין, למה הוא כל רגע אומר לי, תחליף נושא, מה? פתאום זה שיושב לידו קם, כיפה כזאת של הבר מצוות, הוריד את הכיפה, אומר, אני הולך. תתביישו לכם, אומר להם. יש לכם כזאת דת? ואתם מזלזלים, אם אני אשאר כאן עוד 10 דקות, אני מתגייר. אז פתאום הבנתי, למה זה אומר לי, תחליף נושא. דרוזי, דרוזי, מאחד הכפרים פה בצפון. אז זה עם הקוקו, אומר לו, אז אם אתה כזה גיבור, לא, אז הוא אומר לו, תגיד לרב איפה אתה הולך אחרי השיעור. הדרוזי אומר לו, לזה עם הקוקו, תגיד לו איפה אתה הולך היום בלילה. אז הוא אומר לו, אם אתה כזה גיבור, אז תישאר עוד 10 דקות ותתגייר. הוא אומר לו, אם אני אתגייר, יהרגו אותי בכפר. יהרגו אותי שם, מהבושור, ההורים שלי, המשפחה. מהר אני אברח, למה אני אשאר פה עוד קצת, אני כבר יהיה חייב להתגייר. שומעים? ואלה היו עמומים כולה, והזוג הזה היה באותו שיעור. אחר כך הם באו, דיברו איתי, מציגים את עצמם. אנחנו הקמנו את שינוי, אבל האמת, אם היינו יודעים ממה ששמענו כאן היום, לא היינו מעולם, תראו באיזה תמימות, לא ידעו בכלל, מה זה דת? בסוף עשיתי אצלם שיעור בבית. בסוף האישה הזאת אומרת לי, תשמע, אני לא ישבתי שבעה על אבא שלי. אמרתי לה, למה? כי אני יודע, הם חילונים יושבים שבעה. אז היא אמרה לי, יום אחד אבא שלי קם, נסע לרומניה ולא חזר. שנים, נעלם. היינו בטוחים שהוא מצא איזה גויה רומניה, עזב את אמא שלי ונסע. אז איך אני יושב שבעה על אחד כזה? יום אחד הודיעו לנו מרומניה שמצאו אותו מת. לא היה אכפת לי גם, ככה לא הייתי דתייה. מה, אני יושב שבעה על שבעה? אז עכשיו שאני מבינה את החשיבות של זה, כי אני הרי דיברתי בהשכרה על הנשמה וזה, מה אני צריכה לעשות? בסוף היא אומרת לי, אבל אתה יודע מה בסוף קרה? אבא שלי לא בגד. הוא היה סוכן מוסד. הוא נסע לרומניה, צ'אוצ'סקו, אז היה קומוניסטי. תפסו אותו, שמו אותו באיזה בונקר מתחת לאדמה.
עינו אותו עד שהוא מת. בעצם המסכן הזה גם לא בגד, הוא שירת את המדינה. ככה הוא נעלם. אז אמרתי לה, טוב, את מה עכשיו אתה תשבי אחרי כל השנים האלה, שבעה לא שייך. יש לך אח? לא, רק אני ואחותי. תתני כסף לישיבה אצלנו לאיזה בחור שאומר קדיש, תני את השם של אבא שלה, שנה יגידו עליו קדיש. בסדר, הסכימה. התחילה לתת שלושה חודשים. שלושה חודשים. הוא כבר, אבא שלה 17 שנה מת, 17 שנה מת. אחרי שלושה חודשים, יום שישי, שעה 11 בבוקר, אני לא יכול לשכוח, אני עומד ברמזור, במונצי שם, פתאום הטלפון מתחייג, אני מרים את הטלפון. אתה לא תאמין מה קרה. אבא שלי בא אליי ואחותי בלילה בחלום, לשניהם, כי הם כנראה השתתפו בכסף. אל תפסיקי! את מצילה אותי, סבלתי מאוד עד עכשיו. אל תפסיקו. שומעים? 17 שנה עבר. היא סיפרה את הסיפור, 11 בבוקר. הוא בא להם בחלום. אל תפסיקו. אני סוף סוף, אתם מקלות עליי, אתם מצילות אותי. זה הכוח של הקדיש. מה זה קדיש? זה צחוק. מה אומרת? רבי עקיבא הלך, עזב את הכל, הלך למצוא איזה ילד חילוני, שונא דת, אנלפבית, אפיקורס. ישב, לימד אותו א' ב', השקיע בו חודשים. ובסוף שיוכל להגיד קדיש, ובסוף הנפטר בא לרבי עקיבא, אומר לו, החייתני, החיית אותי, הצלת אותי. זה גמרא מפורשת. כשבא רבי עקיבא לחפש את הילד, אמרו לו בעיר, מה? גדול הדור בא להיפגש עם הנבל הזה? מה אתה בכלל רוצה להיפגש עם הרשע הזה? זה יותר גרוע מאבא שלו. עד שהתפטרנו מאבא שלו סוף סוף, מה הרב רוצה עם הבן אדם הזה? לא ידעו שהוא ראה את אבא שלו נפטר. ראה את הדמות שלו איך הוא סובל בגיהנום. הלך, לימד אותו והציל אותו. זה אחד המקורות של הקדיש. יהי רצון בעזרת השם, שאנחנו לא רק תשובבים, כל החיים צריך לעשות תשובה, כל החיים צריך לעשות תיקונים, אבל תיקונים אמיתיים, לא ללכת לתת כספים ולעמוד בתור, זה כל מיני בבו בובות. אלא תשובה אמיתית, להתחזק ביראת שמיים, בלימוד המוסר. יש כאן השיעור, הוא בעזרת השם קודם כל להגיד תודה לכל התורמים והמסעים לפעילות של ארגון אחים אנחנו, צורן, ולהצלחת עם ישראל. ואם כבר עושים הודעות על תורמים ועל צדיקים, אנחנו עכשיו עומדים לחלק עוד חודש מיליון דיסקים. חילקנו בעזרת השם 100,000 דיסקים שלי, שבוע לפני ראש השנה. זה כבר השפיע על אלפי יהודים פה בארץ, והרבה הרבה חזרו בתשובה. עכשיו, כיוון שאתם יודעים איך זה, עם האוכל בא התאבון, ראינו שה100,000 עשו מהפכה גדולה, עכשיו אנחנו הולכים לחלק מיליון. הזמנו מסין, במחיר נמוך מאוד, יחסית למחירים של פה, של אמריקה, אין מה להשוות בכלל, חיסכון עצום. מיליון דיסקים עומדים לחלק. יש לנו כבר בערך 70% מהכסף. חסר בסביבות $47,000 עדיין. אני מקווה בעזרת השם, התרומות של האנשים, 100, 200, 300, 500 אלף, נגיע לזה. אם לא נגיע, אני צריך להקיף את המשלוח, אין מה לעשות. אבל כל מי שיתרום, כל מי שיתרום לדבר הזה פה מהאנשים, שומעים? לזיכוי הרבים, יהיה לו חלק, כל אחד שיחזור בתשובה, כל מצווה שהוא ישמור יבוא לך לחשבון. כל מצווה, כל בן אדם שיחזור מהדיש שמימנת, הוא יחזור בתשובה, התחיל לשמור מצוות, כל מצווה שהוא והילדים שלו והנכדים והנינים עד סוף הדורות, כל מי שישמור מצוות בזכות הכסף שלך, כל המצוות האלה הולכות לך לחשבון. גם אם אתה לא צדיק, לפחות יהיה לך מה להגיד ביום הדין, תראה בזכותי כך וכך היהודים חזרו בתשובה. הבנתם? זה דבר שכדאי להשקיע בו, זה השקעה נפלאה. תודה רבה לכם, שבוע טוב וכל טוב.